על האגרות יקר לזה. צופי חמש סטארז היקרים, ליגה לאומית מחזור שלישי יוצא לדרך, איחוד בני שפרעם, הפועל נוף הגליל, זה המשחק שלנו, איחוד בני שפרעם חוזרת הביתה לאחר ניצחון חוץ סופר יקרתי 3-1 ויופי של שער של הקפטן המייסטרו עלי חטיב ואילו נוף הגליל של מוטי וניר חוב מגיעה לכאן לאחר ניצחון 2-1 מול קביליו יפו מושלמת נכון לעכשיו וכמובן נוף הגליל ותרצה גם היום להמשיך ולהיות סופר מושלמת. כמובן נהיה עם ההרכבים של שתי הקבוצות הלבן, שלא התרגלנו אליו, זה כמובן נוף הגליל, הכחול המלא. זה איחוד בני שפרעם, העולה החדשה, הכי טריה לליגה הלאומית. איחוד בני שפרעם פותחים עם יוסי גינסבורג בשער, מול הדוגאי אופק פשלר, מוחמד אבו ראס חיים אצלן בחלק האחורי, בקישור מוסטפה שייך יוסף סטוף, מוחמד בדר, קרם רשד, עלי חטיב, ג'ובייר בושנק ודני אמר עם 11 של עודד קוטר. לא על הקווים, אבל למעלה משקיף על החניכים שלו, ומי שעל הקווים זה ויסאם חליליי. הוא המאמן היום של נוף הגליל, שפותחת עם תומר לטבינו ויבגני ברקמן, דולב אזולאי, ג'וארה סידיקי, סאלח חוסן, נבו שדו, אוהד רבינוביץ', שי מוסינקו, אופיר מזרחי, אלחסן קטע וסמיר פרהוד באחוד בהתקפה. הקהל של נוף הגליל, אלה שהגיעו מבינים שכעד עכשיו הקבוצה הכי מושלמת אפשר להגיד בליגה, 6 מתוך 6, וכמובן היום יש את המשוכה הזאת, שפרעם, שעד עכשיו הייתה כל כך טובה, הפתיעה בגביע הטוטו, אבל אין ספק. הניצחון, 3-1 על אפולה, אומר שהקבוצה הזאת מאוד קשה לעבור אותם, והיום זה סוג של מבחן להכיר באמת מי את שפרעם, אז הפסידה במחזור הראשון, ניצחה במחזור השני, ותראו את הקפטינה האמתייה. עלי חטיב, 10 על הגב, לוקח את החברים שלו, את החניכים של עודד קוטר, הולך אל הקהל ואומר להם, הנקודות יישארו כאן, בביתנו, הלא הוא, אצטדיון אקו. שופט מרכזי ויטלי בונדרב, חר מסרווה, עוזר לו יחד עומרי סעדון, רון רובין הוא השופט הרביעי, לכולם נאחל בהצלחה. אז אמרנו, בצד אחד עודד קוטר, המאמן של העולה, איחוד בני שפרעם, בצד השני, ויסאם חליליה, מוטי אבניר, אנחנו רואים כמובן את מוחמד בדר בצד הראשון, בצד השני, אופיר מזרחי, אלחסן קטע, כובש יופי של שער נגד קביליו יפו, וגם היום מבקשים ממנו להשלים ולהמשיך את העבודה. שבע בדיוק שרקת פתיחה, אנחנו כמובן רואים את עודד קוטר, המאמן של שפרעם. שמענו אותו כל הקיץ על ההכנות, קבוצה שעד עכשיו עושה את המצופה ממנה, גם מבחינת בניית השלד, עומדת בתקציב שכמובן בונה לעצמה. ותקוותנו שגם שפרעם תדע להביא בשורה טובה לכדורגל השפעמרי, הוותיק והישן שכולנו אוהבים גם בליגה הלאומית. התחלנו, ג'יני ברקמן. בלם שלישי לצד דולב אזולאי וג'וארה סדיקי, יופי של קו הגנה אחורי יש אצל נוף הגליל, והכדור הוא כדור חוץ לטובת השמאלי חיים איצרין, הגיע מהפועל לתח תקווה העולה לליגת העל לחזק את הקו השמאלי של עודד קוטר יחד עם מוחמד בדר כמובן. עוד כדור חזק, עכשיו הכדור מסוחק לגלי סאלח חסן, תראו מה עושה חסן סאלח, נותן את הכדור, זה מסוכן, רבינו ושובר את הראשון, את השני, הנה הראשון, כן, רק התחלנו, והנה הכובש, וקוראים לו אופיר מזרחי, הכי מזרחי שיש, מגיע משם ודוחק את הכדור, התקפה שכולה, חסן סאלח. עובר את הראשון, תשין משתחרר, אוהד רבינוביץ' עם הפרגון, ומה שנותר זה לדחוק פנימה, וקוראים לו אופיר מזרחי. הגיע מטבריה לחזק את הקבוצה הזאת, תראו חסן סאלח מה עושה, תראו את אוהד רבינוביץ', איפה הגנת שפרעם? רק מה שנותר לו עם השמאלית שלו לעשות 1-0, ואנחנו
עדיין דקה ראשונה של כדורגל, רבינוביץ' גאון, גאון, פשוט גאון מה שעושה רבינוביץ', פלס את הדרך, הגנת שפרעם מסתכלת, ומי שמגיע זה כמובן אופיר מזרחי. 1-0, דקה ראשונה של כדורגל, שפרעם, הלם מוחלט, הכדור עכשיו נשלח חזק, שטף יוסף שם, וג'ובייר בוז'נק, תראו את המהירות שלו, לדחף, וואה, זה מסוכן. מסוכן, שחקנים צריכים לשמור אחד על השני, דחיפות אלה מאוד מסוכנות, וג'ובייר בוז'נק למזלו לא מחליק, אבל הוא שם חלילי מול עודד קוטר, 1-0. מלה דוגאי ואופק פישלר, שני הבלמים, וכמובן חיים עצרן מבין כולם, ומוחמד אבו ראס מבין כולם, ראינו את חוסיין סאלח, איזה כישרון הילד הזה. המגן הימני מפלס את הדרך בין כולם, טאץ' קטן, רבינוביץ', לא מוב, לא בועט, מוסר, ועם השמאלית, זה היה אופיר מזרחי. אופק פישלר, גם הוא מגיע מהפועל פתח תקווה, ליוסי גינזבורג. פישלר. אלה שהם עודדים זה הקהל של נוף הגליל, הקהל של שפרעם בינתיים, עוד לא מחמם את המנועים, ומי שמנסה זה דני עמר, לנסות לעלות קדימה, אבל אוהד רבינוביץ', קור רוח של הקשר הנפלא הזה, נותן את הכדור לאופיר, מזרחי, תראו מה עושה. הנה חנה פרהוד, הבן של חנה, סמיר נשלח קדימה, פיזי מאוד הילד הזה. סמיר פרהוד, אבל מעל הדוגאי, מנסה לחסום אותו, ולמזלו של דוגאי, יש דגל למעלה. אז 1-0, דקה ראשונה של כדורגל, ו... שפרעם מוצא את עצמה פיגור, 0-1. בואו נראה, איך תהיה התגובה. שלושה למעלה, גם ג'ובייר בושנק, גם דני עמר וגם קארה מרשיד. אחד מזמין את השני, בסופו של דבר. מישהו צריך לקחת את זה, אז בקישור, שייך סטף, מוסטפה שייך יוסף, מוחמד אבדיר וקארה מרשיד עם החלק בקישור. עלי חטיב עכשיו מצטרף למעלה. עוד כדור חזק, הכדור עכשיו הולך ימינה, שם מוחמד אבו ראס מתחיל את התקפה דרך מול הדוגאי. שוב חיים עצרן, עוצר את הכדור, מתחיל להתקדם מלמעלה, ג'ובייר בשנק, רואה אותו, הכל סגור, הולך לאחור. שטח יופי, אבל תראו עכשיו את החטיפה של אופיר מזרחי, טס קדימה, עדיין מזרחי אופיר, איך עוצרים אותו, מזרחי שולח את הכדור לפרהוד, נחסם, דוגאי. וואה, אסור לעשות טעויות כאלה, וגם מוסטפה שייך יוסף מבין זאת עכשיו. כל עוד שיש שם את השחקן אוהד רבינוביץ' ולצידו אופיר מזרחי, משהו מאוד מסוכן קורה. עוד חטיפה, אופיר מזרחי כמעט מכפיל את התוצאה ל-2-0. אופק פישלר, יחד עם מוחמד בדיר. גילים אחד את השני טוב, הם פתח תקווה מהפועל. הכדור עכשיו עוד פעם למלאי דוגאי. מול הדוגאי, כדור לא טוב. כדור לא טוב, ועכשיו שומעים את התופים שם, של הקהל השפעמרי, שאולטרס צריכים עכשיו לדחוף את השחקנים שעוד מלא מלא זמן. אופיר מזרחי, זה האיש, 8 על הגב, כובש ומעלה את נוף הגליל 1-0. וואה, נוף הגליל. נוף הגליל, ושמעתי מה אנשים מדברים למטה על נוף הגליל, על האווירה הכי טובה שיש, כמובן גם באימונים ובכלל. מדברים על אווירה טובה, מדברים על חדר הלבשה מאוד בריא, בוטי וניר ואוסם חליליה, ובכלל הצוות גיל ברעם ומנהל הקבוצה סוויסה. אין ספק שעד עכשיו עושים עבודה טובה, בכלל לא מזכירה את מה שהיה שנה שעברה. בואו נראה לאן תצליח נוף הגליל להפתיע אותנו ולהתברק בחלק העליון. בינתיים סמיר פרהוד עושה את האווירה. חם מאוד, חם מאוד. אז זה שאתם רואים לסמיר פרהוד, זה בגלל החום, המון מאמץ משקיעים השחקנים. בטוח שתהיה הפסקת שתייה לקראת הדקה 25-30 דקות. עוד פעם שפרעם הולכת לאחור ונוף הגליל מנסה, אופיר מזרחי שם מחכה לכדור והכדור יצא החוצה. עלי חטיב בינתיים לוקח כמה צעדים לקדימה, אבל הכדור עכשיו לכיוונו של דני עמר, שחקן שהרשית המון בליגה א', ועכשיו מצפים ממנו שיעשה זאת כמובן בליגה הלאומית. צריך לזכור שעידן שמש, החלוץ, הסקורר, הרכש, אולי הכי נוצץ מבחינת שפרעם, יושב על הספסל,
בינתיים עודד קוטר לא נותן לו צ'אנס. סטוף עולה, ועכשיו הכדור של מוחמד אבו ראס עולה קדימה. הרחקה פחות טובה, סטוף אופם מנסה לתקן, שם את הרגל. עונה אופם, הכדור של קרם רשיד. עלי חטיב מחכה, ועכשיו הכדור כדור חוץ. עלי, מחדש מיד לדני עמר, תראו את המהירות שלו, אבל הערנות שם של הקו האחורי. מוטי וניר, שאלנו מי על הקווים, אז מוטי לא על הקווים, עם כוס קפה למעלה. האם הוא המנהל המקצועי? נכון לעכשיו מי שמנהל, רשום מנהל מקצועי זה ג'ורג'י דרסיליה, אז גם כמנהל מקצועי מוטי וניר לא עובר, והוא משקיף עכשיו מלמעלה. השאלה אם הוא רוצה ויגיד להנהלת הקבוצה, אני רוצה להיות מנהל מקצועי, יהיה מעניין. אבל כמה חבל שמחזור השלישי לא מצליחים להעביר את המאמן או את המנהל המקצועי מוטי וניר בבקרה התקציבית. במחזור השני הבטיחו לנו בשבוע הבא זה יוסדר, העדפנו להעביר שחקנים במקום מאמן, כי יש לי וסם חלילי תעודת פרו ויכול להיות על הקווים, אבל לא ככה פני הדברים, ומוטי וניר עדיין נכון לעכשיו לא עבר בבקרה תקציבית. הנה עכשיו שפרה מנסה אבל נחלצת, חוסיין סאלח. סאלח כמו מטוס, למעלה למעלה, עכשיו אומרים לו חכה חכה, נותן את הכדור לאוהד רבינוביץ', שי מוסינקו באמצע. יופי של קישור יש לנוף הגליל, מוסינקו, רבינוביץ', אופיר מזרחי. הנה עכשיו עוד פעם אוהד רבינוביץ'. המון ניסיון בקישור, שולח את הכדור הכי שמאלי שיש, נבו שדו. משתלט על הכדור, מחכה לכדור שדו עכשיו. הכדור מגיע אליו, זה יכול להיות מעניין. שדו עוצר עם השמאלית שלו, כדור פחות טוב. ושפרעם לא מצליחה להחזיר את הכדור הזה. עוד פעם, שדו עולה למעלה. הנה הכדור עולה גבוה, הרחקה של מולאי דגו. זה היה מעניין של קרם רשד שטס קדימה. מה עושה קרם? בשמאלית שלו. שולח את הכדור לג'ובייר בושנק. תראו את המהירות של הילד. ג'ובייר, מור ברקמן, אחד על אחד. ג'ובייר עובר את הראשון, את השני. נתקע ג'ובייר. סומך על עצמו. איזה כישרון יש כאן. ג'ובייר בושנק, מגיע מהפועל חיפה. כולם חשבו שילך שמאלה. אם הטעיה מנסה לחתוך שלושה שחקנים, נגמר לו האוויר. חיים יצרין, האם שפרה מתעוררת לחיים? מוחמד בדיר שולח את הכדור הזה עוד פעם. קרה מרשד, הולך לפינה. קרה מרשד עם הרוחב, אבל שפרה מרחיקה. עכשיו עוד פעם, ג'ובייר לאחור. עוד פעם, מוחמד בדיר. מסתכל, חיים יצרין יכול אופציה. יצרין מקבל לקרה מרשד, הכל סגור. קרם לא יכול לסובב את הכדור. קרם עושה את הסיבוב פעם אחר פעם. יצרין שולח את הכדור לקרה מרשד, זה מעניין. הנה קרה מרשד, הנה הרוחב. ברקמן, תחנה אחרונה. על חסן קטה יורד טיפה בשביל לעזור לחברים שלו. דוגאי, הולך ימינה. הנה מוחמד אבו ראס. מוחמד מרים את הראש, מסתכל. והכדור עכשיו אצל סטוף. מוסטפה שייך יוסף, מוסר לעלי חטיב. איפה אתה, מייסטרו, כולם שואלים. עלי חטיב שולח את הכדור. למזלו, אופק פישלר שם בשביל לתקן. מוחמד בדיר, שפרעם בדקות טובות, שולטת. ומנסה עוד פעם לאיים. עכשיו פישלר, כדור חזק, ארוך, למוחמד אבו ראס. עוצר קודם את הכדור. לכיוונו של דני עמר. עלי חטיב לא אוהב את המשחק הזה, והנה עכשיו על חסן קטע מוריד, זה זמן לעלות קדימה, מבחינת נוף הגליל, שעכשיו אוהד רבינוביץ' עם הכדור. שדו עולה למעלה, ועכשיו מוסינקו, יש כניסה לרגל של שי מוסינקו ויש השריקה עכשיו. שופט מרגיע את העניינים, שי מוסינקו שם עם הרגל, הכל בסדר. זה הקצב שרוצה כמובן עודד קוטר. כך הוא מבקש הנעת כדור מהירה מרגל לרגל. עומק, זו החשיבה. בינתיים גם מזה שפרעם לא עושה כלום. דולב אזולאי. אבל למה מנוסה? תראו את החטיפה עכשיו של דני עמר. דני עמר מנסה לעבור. שחקן מהיר מאוד, עלי חטיב מאחורה. עמר שולח את הכדור לצד השני. שם ג'ובייר לא משתדל, אבל עכשיו הכדור. עובר את כולם, מוחמד בדיר מנסה קופץ, אבל יש שוער בשער וקוראים לו תומר לדבינוב. מבין טוב את הטעות שלו יבגני ברקמן. מוחמד בדיר כמו מטוס עולה למעלה, לא מסיק את הכדור הזה. האם דני עמר יכל לעשות זאת לבד? בינתיים הוא חשב על כדור עומק, כדור רוחב, שלא מצליחים לנצל אותו. מצד שמאל, שדו. הנה מזרחי בנגיעה, עכשיו הכדור עוד פעם לאחור, דולב. ג'ניה, הולך דרך האמצע, אופיר מזרחי, עוד פעם מחזיר את הכדור. ברקמן,
מסתכל, הכדור חזק, ועל חסן קטע מסתדר, שולח את הכדור הזה! מה עושה יוסי גינסבורג? על חסן קטע כמו אומן, אומר, אני רוצה כדור עומק, ואפילו הוא לא חלם שהשוער יצא לכדור כזה, תראו, וואה, יכל להפתיע את כולם! אופק פישלר רודף אחרי הכדור, ומבין שעל חסן קטע, כמעט כובש ומכפיל את התוצאה, יוסי גינסבורג, אוי, ליציאה הזאת. כן, מבין את הטעות. וואה, ברקמן שם לראש של יוסי, של שייך יוסף מוסטפה. שו ברקמן, גלדיאטור אמיתי, תחנה אחרונה של נוף הגליל, הקפטן, הסמל של הקבוצה, שולח את הכדור עכשיו לאופיר מזרחי, הולך לסדיקי ג'וארה, הנה דולב אזולאי, אין פתרון, אין פתרון לכדורים האלה, מדויקים, גם ארוכים וגם מדויקים, זה מה שעושה ברקמן עכשיו, הכדור שמאלה, נבו שדו, אופיר מזרחי חיכה לכדור, סמיר פרוד, זה שהשתלט, פרוד, נבו, שדו, אופה. נבו, שולח את הכדור. מסינקו. הכדור הזה מסובב, מורחק, לקרן. מסוכנת מאוד נוף הגליל. המון כישרון. תראו אותו הדרבינוביץ', חלוקת הכדורים שלא כל כך מדויקת, והקהל האורח של נוף הגליל מרגיש הכי בבית שיש. אופיר מזרחי, רץ לצד וואד רבינוביץ', שניים משחקנים שפרם רודפים אחריהם, בואו נראה איזו קרן נקבל עכשיו, וואד רבינוביץ', זה מעניין, בואו נראה, שדו מעלה את הכדור הזה גבוה, הנה הנגיחה של צדיקי, הנה הנגיחה השנייה, גבוה, ויסאם חלילי קפץ, הבין טוב ששתי נגיחות ברחבה זה שער, צדיקי נותן את הכדור לאלחסן קטע, נוגח החוצה. הלם בחלק האחורי של שפרעם, לא יודעים איך להתמודד עם הכישרון של הקבוצה הזאת שבאמת עד עכשיו עושה עבודה וואו, מדהים. נוף הגליל, שני מחזורים מנצחת וגם עכשיו נראית מאוד טוב, מסוכנת בחלק הקדמי. תראו את חסן קטע, תראו את סמיר פרהוד מאחורה, גם מזרחי וגם מוסינקו, יופי של עבודה עושים. ג'ובייר בושנק, שולט הכדור לאמצע, קארם רשד לא מצליח ומבצע את האווירה ורואה כרטיס צהוב. תוספות מיותרות וקארם רשד המוצב הראשון במשחק הזה. לא צריך את זה. בואו נראה. כן. יש כאן כניסה וקארם רשד מבין את הטעות. חוזר מיד לעמדה, לא לפני שהוא רואה את הצהוב של ויטלי בונדרב. וואד רבינוביץ' בסדר וקארם רשד מוצב. וכולם הולכים קדימה ודולב אזולאי. הנה עכשיו חסן קטע מנסה להשתדר לשמור את הכדור אבל לא מצליח. שפרעם דרך עלי חטיב שעד עכשיו לא כל כך הורגש וגם קרם רשד שדעי הכישרונות האלה. מה אומר השופט? יש כאן עבירה. איתה נגעת יד. אוקיי. קורא אליו את דוגאי ואת פרהוד ומרגיע את שניהם. עכשיו השופט יחדש את המשחק. קרם. הכדור הזה מורחק לקרן. ניסיון להרחיק את הכדור לא כל כך מצליח והכדור ממוסינקו הולך לקרן לטובת שפרעם. עלי חטיב, האיש והקרנות. לא אתפלא אם עלי חטיב ינסה לסובב את הכדור לשער של תומר לטווינו. בואו נראה. עלי חטיב. כולם מחכים ליד הנקודה הלבנה שם, לכדור אחד של עלי חטיב. עלי מתקדם, הכדור שלו גבוה, מסובב, הנה נגיחה, מסוכן, ועכשיו עוד בעיטה. הכדור עכשיו שדגל למעלה, אופק פישלר. אופק פישלר כמובן אצל חושב אחרת, אבל הדגל של חיר מסארווה למעלה. וכמובן נבדוק את זה, אבל יופי של ניסיון של שפרעם, הנה עכשיו, והניסיון של הביטה.
האם השחקן בנבדל? האם אופק פישלר בנבדל? אני לא כל כך בטוח, נשמח לראות את זה עוד פעם. אופק פישלר היה שם, ועוד שחקן של נוף הגליל, אבל הזווית, הזווית הראייה הטובה של הכוון, כמובן של עוזר השופט. בהזדמנות הראשונה נראה את זה. הכדור לאחור, לטווינוב, מעיף את הסכנה. הנה הכדור עכשיו, עוד פעם, עוד נגיחה של קארם רשד. מוסטפה שייך יוסף נוגח, כדור לא טוב, ועכשיו פרהוד נותן את הכדור, אבל אלחסן קטע מפספס. מוסטפה מתקן את הטעות שלו, הכדור עכשיו נשלח חזק. לא דני עמר, לא ג'ובייר בשנק, שניהם לא מגיעים לכדור הזה, אופיר מזרחי, רבינוביץ', עכשיו הכדור מרגל לרגל, אלחסן קטע משתלט, עוד פעם, רבינוביץ'. הנה ג'יניה ברקמן, הולכים עכשיו לצד השני, חסן סאלח. صالح معبر تا كدور لامتص شام شاي موسينكو لصاد الرخوق الثاني شام شادو نافو شادو كمان بتوفكات كاغاف سمول يوفي של שחקן מהיר קליל كل الارموت باغاف שלו مسكنات واخشب هو تاس قديمه لو رايهم تو اخشب الكدور وله خلاف قالوا كل كخ بخصوص محمد ابو راس شمزيت التنوعه שלו او بام جينيا بيركمان يلو شوم بايا وله اخورا מתיש את השחקנים בחלק הקדמי, גם את ג'ובייר בושנק וגם את דני עמר. סודיקי, כדור לאמצע. שי מוסנקו רואה את חסן סאלח, סאלח טס קדימה, תראו את המהירות שלו, אבל חיים עצרן מנסה לסגור אותו, מה עושה עצרן? סוגרו בהצלחה. בואו נראה, מה היה לנו כאן? הנה הביטה. אני לא בטוח שיש כאן נבדל. אני לא בטוח שיש כאן נבדל. ראיתם את השחקן בחלק האחורי, אותו קו, אולי מהזווית הזאת, אבל בהחלט קשה להיות, להיות החלטיים. עצרין, וואה, גלישה מסוכנת לרגל של ברקמן. אופיר מזרחי טס קדימה, עכשיו הכדור, תראו את הסיבוב. אין כאן כלום, אומר השופט. הכל בסדר, חסימה חכמה מאוד של דוגאי, שם את הגוף, מונע מאוהד רבינוביץ'. החכם, המוכשר, לטוס קדימה. עכשיו, הנה חיים עצרין. שולח את הכדור עוד פעם למוחמד בדיר. דרך הקישור, גם מוחמד בדיר וגם מוחמד שייח יוסף, מוסטפה, וגם עלי חטיב, שלושתם, חייבים להתניע את הכדור הזה קדימה. כדור חוץ, להזכירכם, 1-0. מובילה נוף הגליל ברגל של אופיר מזרחי, בדקה הראשונה, בדיוק. בדקה הראשונה, עם השמאלית, קובע 1-0 לרשת של יוסי גינסבורג. אלחסן קטע, דוגה אליו. עוד פעם מרחיקים דרך אבו ראס, הנה עכשיו דני עמר שם את הרגל. לא מצליח. חסן סאלח, קטנה. או, מוסינקו משתחרר לחסן סאלח עוד פעם. מה עושה הילד? הולך לפינה ושוב נסגר, אבל... נוף הגליל לא מוותרת, מוסינקו, חסן סאלח נתפס, עדיין חסן סאלח משתדל להרים את הכדור הזה, מצליח להרים אותו, זה מסוכן, פרהוד שם, עוצר, נותן את הכדור, איזה כדור רגל! אבל יש את השוער גינסבורג, עכשיו יש נבדל. מה תגידו על ההתקפה הזאת מבית היוצר של רבינוביץ'? וואו, איזה כדור רגל של נוף הגליל בהתקפה הזאת. תראו מה עושה פרהוד, מוסר, ועד רבינוביץ', גינסבורג שם, מזנק והפעם. עודף את הכדור הזה. סמיר פרהוד, יופי של פרגון. וואד רבינוביץ' מכאן כובשים ועושים 2-0, אבל יוסי גינסבורג מחזיר על הטעות מול קטע ועודף את הכדור הזה. ניגעת יד, שופט קרוב, וואד רבינוביץ' עם היד. סטוף, שייך יוסף. כדור חזק, גבוה לג'ובייר בושנק, מנסה להשתלט ג'ובייר. בואו נראה, נדחף, נופל, והשופט אומר, הכל בסדר. אין כאן כלום. גם חסן סאלח יודע לעשות את הקטנות האלה ולעשות את בזול. סדיקי עולה למעלה. שדו. מוסינקו נותן את הכדור עוד פעם לאופיר מזרחי דרך אלחסן קטע. מזרחי לא ממהר. מוסינקו, תראו מה עושה שי לצד הכי רחוק. הכדור מגיע ועוד איך מגיע לשדו. נותן את הכדור לאלחסן קטע. אלחסן. מתקדם, אלחסן רוצה לבוא את הכל סגור, עד ששפרעם סוף סוף כותלת. ומי כותל את ההתקפה? מוחמד בדיר.
וואה, יש כאן תפיסה? יש כאן תפיסה. סמיר פרהוד תופס, והפעם השופט רואה זאת. כל הזמן רץ, לא עוצר לרגע. סמיר פרהוד, המון שערים, ראשית בשנה שעברה במכבי כפר קנה, וזה הזמן שיחזור לקבוצה שכל כך רצתה אותו, נוף הגליל. בונים על הילד, רוצים שגם השנה יחזיר את היכולת מעונה שעברה. גינסבורג שולח את כולם קדימה, פרהוד בא אליו, גינסבורג מעלה את הכדור הזה גבוה גבוה לדני עבר, מנסה לנגוח, לא מצליח. הנה עכשיו מוחמד אבדר, הולך ימינה. שוב דני עמר, משתחרר טוב, דני עמר מחזיר את הכדור. זה מסוכן, שפרעם לא מצליחה אפילו לייצר מצב של ביתה. לא מצליחים לבעוט, מוחמד אבורס חסר בהגנה, עכשיו הוא חוזר. תראו מי מחפה עליו. תמיד נמצא שם, דוגאי. סטוף, שייך יוסף שולח את הכדור לדני עמר. שפרעם לא מצליחה להתקדם, כי יש את התחנה האחרונה. תראו מה עושה הבלם, עולה למעלה. מוחמד אבדר, ועוד פעם, ג'ניה ברקמן, מסתדר עם הכדור הזה. שפרעם חוטפת, הנה עלי חטיב, קצב טוב, יש למשחק, נותן לדני עמר, לא בנבדל. דני מרים את הראש, עלי חטיב עולה למעלה, הנה הרוחב, אבל לדווינוב, תומר לדווינוב במקום. את זה הוא אוהב, כמובן, עודד קוטר. זה הקצב שהוא רוצה, הנעת כדור, הצטרפות מאגף ימין, כדור עומק טוב, כדור רוחב יותר טוב, אבל... יש את השוער תומר לדווינוב שעד עכשיו עושה עבודה טובה. הנה אופיר מזרחי. או פעם עכשיו, שי מוסינקו, דולב אזולאי. ברקמן מוסר ומוחמד אבדר עצבני מאוד. עצבני, מתוסכל, משקיע המון בחצי במרכז השדה של שפרעם. ג'יניה ברקמן. של הוצאה עד שנמצא שם חיים יצרין, פרהוד מנסה להשתלט, אבל שייך יוסף אומר יש כאן תפיסה. פרהוד צריך להרגיע את עצמו, צריך להרגיע את עצמו הילד. סטוף, כדור חזק לאבורס. הנה עלי חטיב משתדל להגיע וכן מצליח. עלי חטיב עדיין שומר את הכדור לבד. עלי חטיב, האם יעשה זאת לבד? שולח את הכדור, זה מסוכן. ג'ובייר בושנק, ג'ובייר לעלי עוד פעם. עלי כמו אומן למוחמד אבורס שמצטרף. אבורס עוצר, יש לו מספיק זמן, הכדור שלו עולה גבוה, הנה נגיחה, איי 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 איי, לא מגיע לראש של ג'ובייר בושנק. חיים עצרין, שפרעם שולחת כמה שיותר שחקנים קדימה. כדור קצר למוחמד אבדר, הכדור לא מגיע. עדיין מוחמד אבדר מנסה להשתלט, כן מצליח. מלמעלה יש את חיים עצרין, תמיד מוכן לקבלת הכדור. בצד הכי רחוק, אבורס, בצד הכי רחוק. עלי חטיב המתוסכל, הכדור הולך דרך האמצע. עוד פעם עכשיו אופק פישלר. הנה הכדור מגיע לקרם הרשד. קרם, לג'ובייר בשנק, בנבדל. החשיבה כל הזמן לחפש את החלוצים למעלה, אבל גם הפעם, ג'ובייר בשנק נמצא בנבדל. אל תצאו, תשארו שם! קרם הרשד, הדגל למעלה. שאלנו על עידן שמש, קם להתחמם, עידן שמש, שחקן הרכש שמגיע, ואין ספק שעודד קוטר צריך אותו בחלק הקדמי. 25 דקות של כדורגל, קם באקו, האצטדיון הביתי של שפרעם. לדווינוב נלחץ, אבל מעיף את הכדור הזה. אוווה, פישלר לא מסתכן. המון ניסיון יש לבלם הזה, שולח את הכדור הזה חזק, איי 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 איי. מה תגידו על זה? קוראים לו יבגני ברקמן, ג'יניה. קופץ עם הרגל הכי גבוהה, הכי ארוכה. מחלץ את הכדור הזה. ג'ובייר נתפס. מוחמד אבדר הולך ימינה, מי נמצא שם? מוחמד אבורס. מצליח להתקדם לאט לאט, שולח את הכדור לדני עמר, בנגיעה דני עמר, הכדור איך מגיע? כן מגיע לעלי חטיב, מרים את הרגל, מנסה לבעוט עלי חטיב, אבל מבינים שהביתות שלו כל כך מסוכנות. תראו את הלחימה בחלק האחורי של נוף הגליל, שמנסים עכשיו להתמודד עם הכישרון של שפרעם בהתקפות פעם אחר פעם. אופק פישלר לצד הכי רחוק, מי שולח שם? או פעם עלי חטיב, איך לא שומרים את השחקן הזה? אבורס לא מסתכן, מתקן את הטעות שלו. מוחמד אבדר, שפרעם מעיזה יותר, שולחת כמה שיותר שחקנים קדימה,
ומי שנמצא עכשיו, מוחמד אבטיאר בחלק האחורי, יחד עם מולאי. הנה דוגאי מולה, שולח את הכדור לאופק פישלר. איצרין סגור, הולכים לצד השני. כל הזמן בתנועה שפרעם, מחפשים שחקן אחד פנוי, עכשיו הכדור עולה גבוה, אז אולי מצליח לנגוח. ג'וארה סדיקי, יופי של בלם בחלק האחורי של נוף הגליל, עולים קדימה, חסן סאלח. מי בא אליו? דני עמר, נקי, תיקון נקי של דני עמר, זוכה בכדור הזה, חסן סאלח עצבני, רותח על השופט, שאומר, תמשיכו לשחק, לא היה כאן כלום. שייך יוסף מוסטפה, וואה, איזו טעות של סטוף. סטוף נותן את הכדור מתנה לנוף הגליל, אוהד רבינוביץ'. שוב רבינוביץ' נותן את הכדור לשי מוסנקו. מרגיעים את העניינים, נוף הגליל מבינה ששפרעם באטרף, חייבים להרגיע וחייבים לעלות אולי דרך שדו באגף שמאל. מן רבינוביץ'. מוסינקו. שי שולח לצד הרחוק. שם חסן סאלח. כן, מצליחים להרגיע את העניינים. נוף הגליל, לאט לאט, מרגל לרגל. סודיקי מחפש את הבלם השלישי. עולה למעלה לאט לאט. שדו משאיר את הכדור. מנדר רבינוביץ'. מוסינקו. ג'יניה ברקמן, כדור קצר. מה עושה רבינוביץ' עוד פעם? שוב שי מוסינקו. מסתכלים עכשיו איך להגיע לצד השני. תוך שניות, תוך שניות, הנה, זה מגיע, זה מגיע. ואופיר מזרחי, זה מסוכן, מעלה את הכדור הזה גבוה מאוד, לחסן סאלח, איך שהוא נוגח את הכדור הזה. שפרעם מנסה, אבל איצרין מרחיק את הכדור הזה. וואה, לא מובן מה מנסה לעשות השחקן של שפרעם, ועכשיו, הנה, אלחסן קטע, מחזיר את הכדור לברקמן, לחסן סאלח, סאלח מעלה את הכדור, אבל עוד פעם, ג'ובייר בושנאק מנסה. חסן סאלח שולח את הכדור ומסיק כדור קרן. ג'ובייר בושנאק במקום להעיף את הכדור, מנסה להתחכם ברחבה, ונוף הגליל יודעת להעניש מיד, ומשיגה כדור קרן. אנחנו כאן באקו, ואתם רואים את הקבוצה הכחולה, שפרעם, מול הלבנים עם אדום כמובן, זה נוף הגליל, התרגלנו שהם לובשים אדום, היום זה אדום ולבן. והיום ראינו את אופיר מזרחי מעלה את הקבוצה שלו 1-0. קרן, לנוף הגליל. הכדור של סאלח עולה גבוה, הנה נגיחה לאחור, חיים איצרין מרחיק. אלחסן קטע נוגע בסדיקי, שולח את הכדור הזה החוצה. הרמה טובה של שדו. גינסבורג, אוקיי. אז כפי שאמרנו, דקה 30, הפסקת מים. חם מאוד, וכמובן ויטלי בונדרה מחליט לתת לשחקנים הפסקה של כמה שניות, כמה לגימות מים, וממשיכים. אז אמרנו, עידן שמש קם ומגביר את החימום. לא מנהל נמלט שנראה אותו כבר, בדקות הקרובות נכנס. אלון בוזולגי יכול להיות אופציה להתקפה כמובן אצל נוף הגליל, קבר ריינשטיין, ירין סגל, סרדל וג'וליאן שלופה, ראינו שנכנס נגד קבילו יפו, כישרון עלי קייל הגיע לחזק את הקו האחורי ועוד אחרים. ואצל שפרעם, פחות שמות כמו אלה, אבל יש נגיד את אמיר אבוניל, שחקן מנוסה שעושה עלייה עם הקבוצה, ואמרנו, מומן קדרי ועידן שמש, רני עודה שוער. נראה מתי כל אלה כמובן יעזרו לחברים שלהם ויחליפו אותם, אולי בהמשך. נכון לעכשיו, שני המאמנים יכולים להיות מרוצים מהסגל הקיים. שפרעם תרצה לראות כדור ברשת, וראינו פעם אחר פעם מנסים, אבל קצת אחריות זה מה שנדרש בחלק האחורי. ונוף הגליל יכולה להיות מרוצה מהחלק הקדמי מההזדמנויות שמגיעה אליהם. וסמיר פרהוד מריח, רק מריח שער.
השופט מחזיר את השחקנים כמובן, תכף יחדש את המשחק. התרעננו, כולם. אוקיי, אז יוסי גינזבורג, השוער המנוסה של נוף הגליל. כן, אפילו הצלם גולדשטיין התרען, המון מים הוא שתה. יאללה, מתחילים. כדור חזק של יוסי גינזבורג. על חסן קטע קופץ, לא מגיע, גם סדיקי מפספס, ועכשיו סמיר מחכה, דוגאי, זה שקובע שהכדור ילך לצד השני. יש כאן נגיעת יד, השופט אומר, בסדר, הכל בסדר. קטע קופץ, מוחמד בדיר קופץ, הכדור אצל מוחמד. ג'ובייר בושנק, וואה. אוהב לכדרר הילד הזה. נשלח קדימה ומוחמד בדיר. מסתכל, מחפש, איפה אתה, עלי חטיב? הכדור דרך האמצע, לדני עמר, דני, מצד לצד, חורש את המגרש, דני, עכשיו הוא מפסיד את הכדור, נסה לתקן, ומי שמתקן זה מוסטפה שייך יוסף סטוף, נותן לדני עמר עוד פעם, אומר לו, תשמור את הכדור אצלך, תמסור לעלי חטיב ורוץ קדימה, עלי חטיב רואה אותו, הכל סגור, מוחמד אבו ראס הוא האופציה, עולה למעלה, המגן הימני, הכדור שלו גבוה, חד, הנה נגיחה! ג'ובייר, יא ג'ובייר, איך זה לא בפנים? תראו את אצרין מה עושה, חוטף את הכדור לחסן סאלח, הנה הקרה מרשד, הנה הביטה, ג'ובייר מושנק, או פעם, פעמיים לדווינוב, דאבל, תומר, לדווינוב, בראבו, לדווינוב, במקום, אצרין חוטף, קרה מרשד, אחת, לדווינוב, על השנייה, על הריבאונד, מי שמגיע זה ג'ובייר מושנק, והכדור לא נכנס, כי יש שוער בשער, וקוראים לו תומר לדווינוב. הגיע מטבריה לאחר עונה מוצלחת וכמובן מחזק עכשיו את הקורות של איווניר אבל תראו עכשיו את ההתקפה הזאת של ג'ובייר מושנק עולה למעלה נותן לקרה מרשד חזק מדי חזק מדי לטווינוב אוהב לזנק יעביר את הזמן יופי של מצב ראינו עכשיו לטובת איחוד בני שפרעם הייתה מאוד קרובה אבל ג'ובייר מושנק, במקום לבעוט כדור טוב למרכז השדה, ושם נמצא כמובן תומר לטווינו ומרכז השער קולט גם את הכדור הזה. סדיקי. כדור לא טוב של הבלם. מה אומר השופט? כן, מחזיר את מוחמד אבו ראס למקום שממנו הכדור יצא, אבל יופי של הצטרפות עושה מוחמד אבו ראס. כל פעם שכדור יצא לעלי חטיב, הוא כמו סילון, עושה את העקיפה, יודע שיש כדור אחד, מחכה מהמייסטרו, ומה שצריך לעשות זה רק להכניס כדור אחד טוב. בינתיים עושה זאת מצוין הילד. דני עמר, המון תנועה גם ללא כדור, ועכשיו הכדור לא הולך אליו, כי עלי חטיב מחכה, וואה, מה עושה עלי חטיב? הכדור עכשיו לג'ובייר, הולך מתקדם, מוחמד אבו ראס לא נופל, הנה הרוחב, הנה השוויון! ג'ובייר! בושנק, אמרנו על אגף ימין, אמרנו על השחקן הנפלא הזה, מוחמד אבו ראס, שמקבל מהמייסטרו עלי חטיב, ומי שנמצא שם, 21 על הגב, ג'ובייר, בושנק, דוחק ועושה אחת אחת. זה היה באוויר, מוטי איווניר, גם אתה יודע שההתקפה הזאת כל כך מסוכנת באגף הזה, הנה הרוחב. מה שנותר, השמאלית, כל ההגנה של נוף הגליל לא הצליחה, אבל תראו את הנחישות של השחקן הזה, מוחמד אבו ראס, עם המון מחשבה ברס, המון חשיבה, יופי של רוחב, ומי שקובע אחת אחת, ג'ובייר מושנק. הדקה היא 35, הכל נפתח מחדש. אגף ימין, איפה שהיה עלי חטיב, דומיננטי מזה כמה דקות, אני בטוח שגם מוסם חליליה וגם מוטי איווניר שמו לב לשחקנים האלה, במיוחד מוחמד אבו ראס, כדור אחד חכם, עובר את כולם, ג'ובייר בושנק, הכישרון מהפועל חיפה, יודע לעשות את ההבדל. ג'יניה ברקמן, איך תגיב נוף הגליל? צריך להגיד, משחק מצוין של נוף הגליל נכון לעכשיו, מסוכנת מאוד, יודעת להגיע לרחבה של יוסי גינזבורג, ועכשיו כולם עצבנים. בואו נראה, האם נקבל עוד שער לפני שריקת הסיום במחצית הזאת. הנה עכשיו ג'יניה ברקמן.
דני עמר, ברקמן אומר לשחקנים, אני רוצה אתכם קרובים, אתם כל כך רחוקים ובצדק. איפה מסינקו, איפה ברקוביץ', רבינוביץ', איפה אופיר מזרחי. עכשיו חליליה נותן כמה הערות לקפטן שלו. הנה ברקמן. יש נגעת יד, שופט אומר? כן. חמד בדר, את עלי חטיב, וואה, גם המתוסקל עלי חטיב. עלי רוצה מיד, יש שריקה, שחקו, יש אווירה, שחקו. כי הוא יודע למשוך שחקנים ולפנות שטחים, אבל בינתיים הכדור לא. עכשיו כן, הוא הולך אליו. לא, הוא הולך לג'ובייר בושנה, כי עלי אבא נבדל. הנה ג'ובייר, הנה עלי חטיב, עוצר את הכדור, מסובב, הנה נגיחה. איי, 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 דני עמר היה במקום הנכון, אבל גם תומר לדבינוב. עוד הצלה של השוער הנפלא הזה. יופי של מסובבת של עלי חטיב, אבל עכשיו ההתקפה כולה נוף הגליל. איי, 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 נוף הגליל לא מצליחה לפתח התקפה אחת, כי יש את דוגאי בחלק האחורי, וסדיקי צריך להיות זהיר, כי הוא רואה צהוב עכשיו. למה כל התוספות האלה? מוסטפה שייך יוסף חייב לרגע סטוף, שחקן עשה אווירה, ראה צהוב, אתה לא צריך להתערב. סטוף, תרגיע את עצמך, סדיקי רואה כרטיס צהוב, עכשיו על הגלישה הזאת. ג'וואר סדיקי רואה צהוב, שפרעם חזק במשחק. נוף הגליל צריכה לחשוב איך תחזיר את הכל לרגליים שלה. מקודם שלטה, קבעת הקצב, עד שהגיע כדור רוחב חכם של מוחמד אבו ראס וג'ובייר רושנק, ראיתם את הביצוע של הילד. עלי חטיב נייח במקום שהוא אוהב, עם השמאלית שהוא אוהב, כולם משלחים קדימה, גם חיים עצרי שיודע לנגוח, עשה זאת עם הפועל בתח תקווה כמה פעמים. הנה עלי חטיב, הכדור שלו עובר את כולם, לא את דולב אזולאי, שדו מרחיק, חמד בדר מחזיר את הכדור לג'ובייר, עצרין עולה, אין כאן נבדל, עצרין יופי של פעולה, שומר את הכדור אצלו. הנה בושנק, עדיין ג'ובייר שולח לקרה מרשד, לאחור אופק פישלר, סטיף מצרף את אבו ראס, עלי חטיב אומר לא, אני זה שיקח את הכדור הזה והכדור מצד לצד. עכשיו לחיים עצרין, חיים עוצר, מנים את הראש, איפה אתה דני עמר? הכל סגור, בונים את ההתקפה מחדש עוד פעם. נוף הגליל הולכת לאחור, עלי חטיב חושב רק קדימה, שולח את הכדור למחמד אבו ראס, אבל סדיקי המוצב מנסה להרחיק ומצליח עוד פעם. הנה עכשיו על חסן קטע, חייב לטוס קדימה, נופל קטע, אין כאן כלום, עכשיו יש עבירה על חסן קטע, קוטע את ההתקפה הנגדית של שפרעם. ו מה זה צריך להיות? תעבירה שם. אוקיי, סטוף, שייך יוסף, עלי חטיב מחדש את המשחק לקרה מרשד. הכל סגור, הולכים לאופק פישלר, נכנסים על הדקה 40, 40 דקות של כדורגל תכף, אחת אחת, זה התחיל עם אופיר מזרחי, שער יפה, וראיתם את הגול המשווה של ג'ובייר בושנק, עושה אחת אחת. קצב טוב יש למשחק בדקות האלה, הנה החטיפה של ג'ובייר, וואה! דולב עם רגל למעלה, השופט אומר, נגע בכדור קודם, אין עבירה. קייטה. דוגאי, אלחסן קייטה שולח את הכדור, תראו את הריצה של פרהוד, אבל עצרן לפניו. גינצבורג מרחיק. נחוש מאוד, סמיר פרהוד. מחכה לטעות אחת בחלק האחורי. חיים עצרן מבין זאת. ועכשיו הכדור אצל סאלח חוסיין. שוב סאלח, לאט לאט מחפש את האופציה, שי מסינקו אולי, אופיר מזרחי או פרהוד, אף אחד מתוך אלה. הנה רבינוביץ', יופי של פעולה אוהד רבינוביץ', אבל מוסטפה שייך יוסף חוטף, מוחמד בדיר שולח את הכדור מצוין לדני עמר בנגיעה, תראו את המהירות הזאת של ג'ובייר בושנק, יופי של התקפה נגדית, ג'ובייר, אבל עכשיו נוף הגליל הולכת לאחור, מסדר את השורות, ג'ובייר מנסה לעבור, תראו את הריקוד הזה, עדיין סלאלום של ג'ובייר, מעביר את הכדור, דני עמר, לא מפקיע מכאן דני עמר, עכשיו לא! גם עכשיו לא דני עמר, מה תרצה יותר מזה? מה רוצה יותר מזה דני עמר? ומה תגידו על הביצוע הנפלא של ג'ובייר בושנק? אנחנו מגלים את הכישרון הזה, תראו, יופי של רקדן, הנה הרוחב, דני שם את הראש, לדבינוב במקום,
גם ברקמן לא מצליח להרחיק, ועוד פעם, דני עמר, במקום לכבוש ולעשות 2-1, הכדור אף שם עימה. שפרעם חזק בעניינים. השער הזה עושה תיאבון להתקפה של שפרעם, וראיתם ג'ובייר מהגב שמאל, דני במרכז השדה, הכדור אף שם עימה. קרה ברשית. הם מתנפלים על כל כדור. השחקנים של שפרעם, עודד קוטר, מבקש כל הזמן, רוצו, רוצו, נאנסטופ, תראו את הריצה הזאת של מוחמד בדיר, יופי של גלישה, מסכן את השוער, אבל לחסן קטע, שם אין ספק שעכשיו הכדור דרך ברקמן. שידו, אופיר מזרחי משתלט, אופה, מחכה לכדור אחד, רבינוביץ'. מעלה את הכדור הזה גבוה, הנה נגיחה של אופק לא מרחיק, ועכשיו דני עמר שם לזה קץ מרחיק עד עלי חטיב, הכדור יוצא החוצה. איזה כושר גופני יישאר לשפרעם לאחר כל הריצות האלה. בואו נראה, שדו מעלה את הכדור הזה גבוה, אלחסן מנסה להשתלט, אופה אופיר מזרחי טיפה אחר במקום להשתלט על הכדור הזה, יש כאן דגל למעלה. תמיד תצפו שיש שחקן למעלה בשמו עלי חטיב, הפעם היה בנבדל. החלטה נכונה של חייר מסר והשופט עוזר השופט. בוזורגי גם הוא קם להתחמם לחלק הקדמי של נוף הגליל. שי מוסנקו, החלטה לא טובה. חסן זלח מתקן, מחפה על החבר שלו. הנה שי מוסנקו עובר טוב את חיים עצרין כאילו לא קיים. מוסנקו, הנה רוחב ושח שי, יי יי יי. יוסי גינסבורג הפעם עובר, אותי אתה לא עובר. וואי, עלי חטיב מצפה שכל פעם הכדור אצל השוער ימסירו רק לו, הוא רץ, שלושה בלמים רצים איתו, אז קשה, קשה מאוד לעלי חטיב. גינסבורג חכם, אין טעם לאבד סתם את הכדור הזה. כוח פיזי אדיר שפרעם כמובן משקיעה, ראיתם את הריצה נפלות על כל כדור, גם נוף הגליל צריך להגיד את האמת, השחקנים רצים נאנסטופ של שתי הקבוצות. השאלה איזה מחצית שנייה נקבל ואיזה קצב כאן כמובן, שאלת השאלה של הכושר הגופני. שי מוסנקו שולח מבין כולם, חסן סלח נותן לפרהוד, פרהוד מנסה, לא נפל, נותן עכשיו לשדו, שדו עובר, כדור טוב, אבל הייתי שם עם אלחסן קטע ודוגאי, אבל למה יציב? עכשיו מרחיק את הסכנה עד שדו עוד פעם ויש עבירה. חמד אבו ראס מבשל השער של שפרעם, מבצע את העבירה על נבו שדו ונשמע את השריקה. דקה אחרונה ללא תוספת זמן. דקה אחרונה. מה חושב עודד קוטר? מה חושב הצמד ויסאם חלילי? ומוטי אבניר. יהיה מעניין לראות את השחקנים עם פתיחת המחצית השנייה, את החילופים המתוכננים, אבל עכשיו מעניין לראות את הכדור הזה. שדו עולה גבוה, כדור חזק מאוד על חסן קטע חיכה, והנה סידיקי מגיע מההגנה. ג'וארה סידיקי עם השמאלית שולח, אבל עוד פעם שפרעם מרחיקה דרך סטוף. עלי חטיב חכה לכדור, שם את הגוף, עלי מנסה ללחם, אבל שניים בלבן חוסמים אותו. תוספת זמן, תכף מרמים את השלט כאן, והנה עכשיו עוד פעם עולים מלמעלה, איתי הוא בין השחקנים וחסן סלח נתקע שם. וואה, זה כואב. שלוש דקות תוספת זמן, שלוש דקות תוספת זמן, וחסן סלח כואב שם כמובן. סלמת חוסן סלח. השופט ניגש אליו, האם השופט צריך, כן, צריך טיפול רפואי. סלח תכף יקום ויחזור אלינו, והשחקנים מבינים את המאמץ שהשקיעו כאן במחצית הזאת, באמת המון מאמץ. וקודם ראיתם את אופיר מזרחי עושה 1-0, ואחר כך ראינו כמובן את השחקן ג'ובייר בושנק עושה 1-1. ככה זה התחיל. הנה הכדור עכשיו, פרהוד
רבינוביץ' מפרגן, ואופיר מזרחי, טאץ' אדיר, ביתה נפלאה, עושה 1-0 לרשת של יוסי גיינסבורג, הכל התחיל, חסן סאלח, ועד רבינוביץ', יופי של פרגון, ואופיר מזרחי מגיע מאחור, יודע לעשות את הפעולה הכי נכונה, ולעשות 1-0, אבל התגובה הגיעה, מוחמד אבו ראס, מנסים לפיל אותו, סדיקי שם, הרוחב, כמובן מושלם מבחינתו של ג'ובייר בושנק, תראו את הנחישות של מוחמד אבו ראס, פשוט תופס אותו, סדיקי קומה מעליו, אבל זה גם לא עוזר, ג'ובייר בושנק עושה 1-1. תכף יחזור אלינו סאלח חוסיין, הנה מוחמד אבו ראס, הולך לפינה לאט לאט, שולח את הכדור עכשיו לדני עמר. אופה, מוסטפה שייך יוסף, עלי חטיב. מחפש את עצרין, הוא כל כך רחוק. הנה עכשיו הכדור לחיים עצרין. בנגיעה לאחור, בינתיים לא מחזירים למשחק את חוסיין סאלח. סטוב שייך יוסף. שוב מוחמד אבדיר. הכדור נשלח חזק, גבוה, לעלי חטיב, מנסה להשתדל. האם יש נגעת יד? לא, אומר עלי חטיב. עצבני מאוד עלי חטיב, מתוסכל מאוד עלי חטיב. אבל הוא התניע את המהלך שהוביל לשער המשווה של שפרעם. ואנחנו כמובן עוד דקה. יש עוד דקה לשחק כדורגל. אל חסן קטע הולך שמאלה. אבל שי מוסינקו עכשיו רואה אותו, נותן את הכדור לאל חסן קטע. שפרעם מסדר את החלק האחורי. אל חסן מעלה את הכדור גבוה, גינסבורג, אין לו שום בעיה, לוקח. אני לא אוהבים את הכדורים האלו בצדק. עלי חטיב מחפש, ומי שמחפש גם, כמובן, ברקמן. מנסה, שם את הרגל ומונע מחטיב לעלות קדימה. חטיב נותן כדור טוב לכרם רשיד, אבל עוד פעם, ברקמן שם את הרגל. עולים קדימה, שחקנים של נוף הגליל. מוחמד אבו ראס מעיף את הכדור הזה כמה שיותר גבוה למעלה. שדו קופץ, וסידיקי. בא אליו דני עמר, מפעיל את הלחץ, הנה עכשיו דולב אזולאי, שניות האחרונות של כדורגל כאן באקו, בין נוף הגליל לבין שפרעם, משרוקית בפה, ותכף נשמע את השריקה של השופט הראשי. יש זמן להתקפה הזאת, כן? שידור מחכה, והכדור, אופה, מוסינקו, דני עמר, מוחמד אבדיר, נותן למוחמד אבו ראס. אופה, מעיף את הכדור הזה לדני עמר, אבל דולב אזולאי, כמה ניסיון יש לבלם הזה. שי מוסינקו, בין כולם, אל חסן קטע, עוד פעם שפרעם חוטפת, ועולה קדימה, עכשיו עולה קדימה. יש כאן כרטיס צהוב. אופיר מזרחי, משחק מסוכן, רגל למעלה, שופט שורק. אופיר מזרחי מוצב לאחר הפעולה הזאת. מתוסכל מאוד, אבל הרגל גבוהה כמובן, נכנסה גסה. ואופק פישלר שם על הדשא. החלו בריאות כמובן, ראיתם את הכניסה מקודם. לרגל של מוחמד אבדיר כמובן. וואה, זה כואב. מסביר את עצמו שם אופיר מזרחי, אבל הוא כבר ראה את הצהוב, ואנחנו שניות אחרונות, עלי חטיב חושב אך ורק על כדור חזק, כמה שיותר למעלה, אבל מי למעלה? רק דני עמר. הנה עכשיו הצטרפות של מוחמד אבו ראס, מחכה לכדור, שם את הראש, לא מגיע, קרם רשיד משתלט, אחת קרם רשיד, האם יצליח לבעוט? עוד פעם מוחמד אבו ראס, משתחרר טוב, איזה שחקן מוחמד אבו ראס, הכדור עולה גבוה, הנה נגיחה דני עמר, לא מצליח לנגוח, ג'ובייר בושנק הולך לפינה, האם יש עוד שניות אחרונות לשחק כדורגל? ג'ובייר, האם ישיג כדור קרן? הכדור לא עובר את הקו, מה עושה ג'ובייר? השופט מסתכל, יש אווירה. יש אווירה וזה זמן טוב לשרוק ולסגור את המחצית, אדוני השופט. כשיש כאן חלוקת נקודות, אז הנה, שריקת הסיום, 50 דקות שיחקנו. וכמובן הקהל המקומי והקהל האורח, כולם קמים ומוחאים כפיים על המון לחימה, המון כישרון שראינו, ושני שערים יפים, גם של נוף הגליל וגם של איחוד בני שפרעם, העולה הטריה לליגה הלאומית. אז חילופים מתוכננים, ואת זה כמובן נראה בהמשך. בינתיים אני אשלח אתכם להפסקה, ואתם שוב איתנו עם שריקת הפתיחה למחצית השנייה. אנחנו כאן באקו מחכים לכם.
אתם שוב איתנו, אנחנו כאן באקו, עזבתם אותנו עם התוצאה אחת אחת בין איחוד בני שפרעם ונוף הפועל נוף הגליל. אז שפרעם מצליחה להשוות דרך ג'ובאיר בושנק. מי שכבשה ראשונה זה הייתה נוף הגליל דרך אופיר מזרחי. שני שערים יפים ראינו, המון ניסיונות ושוערים שעושים את העבודה, ואנחנו שואלים מי המאמן שיעשה את החילופים קודם? הקהל המקומי בא לאלי חטיב, אומר לו, אלי, זה עליך, אלי, זה עליך, סומכים עליך שתשאיר את כל הנקודות כאן בבית. אז אלי מבין טוב את היכולת שלו ואת המורכבות בנושא, כי לפחות שני שחקנים ממש צמודים אליו, וגם אלי מבין שמוטי וניר יודע לסגור אותו היטב. אבל שוב, היה מעורב בבניית ההתקפה הנגדית שהובילה לתיקו אחת. והנה דני עמר מתחיל. הכחול תוקף ימין עכשיו את השער של תומר לטבינוב, שהיה מצוין במחצית הראשונה. סדיקי, עלי חטיב בא אליו, ג'ואר המרחיק. כדור לא טוב שמגיע למוחמד אבורס קרוב אלינו עכשיו, הכישרון הזה של שפרעם. אבורס בעלי את הכדור הזה גבוה, ואופם, הרחקה. שדו מחליט להקפיץ את הכדור, אבל דוגאי, מולה, מעיף עד השוער תומר לטבינוב. אז תיקו אחד, התוצאה. תומר לטבינוב, הכל סגור. מה אני עושה, שואל? כן, רוצה כדור קצר. דולב אזולאי עכשיו הולך עוד פעם לג'ואר הסדיקי. חטיב בא אליו, סדיקי, מתלבט מה לעשות. אסור להחזיר את הכדור, דני עמר שם, בסופו של דבר. מעיף, מוחמד בדיר, יופי של מאמץ, השקיע יחד עם סטוף באמצע. הנה קרם ראשי תוטף את הכדור, עכשיו שפרעם הולכת קדימה, אבל הכדור מיד נחטף, רועי רבינוביץ'. אוהד רבינוביץ' עושה עבודה טובה באמצע. שי מוסינקו הולך ימינה, אבל עצרין. הנה עכשיו ורשד, אבל תראו את הלחץ שמפעיל אופיר מזרחי. צריך לזכר שיש לו כרטיס צהוב, ומי שעולה קדימה עכשיו זה נוף הגליל, מחפשים את פרהוד. אולי עכשיו שולחים את הכדור, אבל לחימה של מוחמד בדיר. עכשיו יש אווירה. גם אווירה, גם חיבוק, יופי. ככה צריך. חסן סאלח בסדר. הנה עכשיו, ברקמן. רבינוביץ' רואה את חסן סאלח לבד, שולח את הכדור הזה גבוה, הנה נגיחה! וואו, סמיר פרוד, נוגח לא טוב. גינזבורג קולט את הכדור הזה, חסן סאלח, כדור מצוין, נותן לראש של פרוד, הכדור עולה, סמיר עולה, נוגח, כדור לא טוב, מכאן עוד נוגחים למסגרת. אבל הכדור מקפץ לפני גינזבורג, וללא שום בעיה קולט אותו. דני עמר מפעיל את הלחץ, המון פיזי, המון קילומטראז' משקיע הילד הזה. עכשיו דני עמר מחכה, ואלי חטיב לא מצליח לעבור. ואופיר מזרחי, הזדמנות טובה לשלוח את הכדור הזה על חסן קטע. תמיד יש את דוגאי מולה בתחנה האחרונה, וגם הפעם הוא קוטע את התקפה הזאת. עצרין, עולה קדימה. לאט לאט מנסים לבנות את ההתקפה עכשיו השחקנים של איחוד בני שפרעם. הנה הכדור מגיע, כן. ג'ובאיר בושנק נלחם, משיג את הכדור הזה, קרא ברשד אומר, אני כאן, מתקדם, הכדור עכשיו לדני עמר, עוצר דני עמר, האם הבאת הכדור עוד פעם לקרא ברשד, הנה הביטה, אבל הכדור לא טוב. עוד פעם, לחץ טוב של שפרעם בחלק הקדמי. עכשיו עלי חטיב שולח כדור חזק מאוד לדני עמר, שם את הראש ומשיג כדור קרן. אופי של הוצאת כדור יש לדני עמר. מה? אין קרן. השופט אומר שלא. השופט אומר שלא. חסן סאלח משוכנע הוא שהשופט, אוקיי. החלטה נכונה נגיד של השופט. זו החלטה. אין מה לעשות. סדיקי. לאט לאט עולה למעלה. מזרחי קרוב, מקבל, נותן את הכדור עוד פעם, עוד סיבוב ועוד סיבוב, אופיר מזרחי עד שסדיקי משתחרר. הכדור לצד הרחוק משם מוסינקו, שם חסן סאלח, עוצר,
מחכה להצטרפות של אוהד רבינוביץ', עכשיו שולח לו את הכדור, אבל עצרן עירני, עצרן קוטע את ההתקפה, ונוף הגליל נאלצת לבנות את ההתקפה מחדש. על חסן קטע. נבו, שולח את הכדור כאלה, חסן קטע עוד פעם, על חסן מקבל? לא. עוד פעם לא עוברים את מולי דגו. קשה קשה, מעל הדוגאי שעושה עבודה טובה, ועכשיו דני עמר מול ברקמן, באחד על אחד, דני עמר הולך לפינה, סומך על המהירות שלו, דני עמר הולך עם הכדור, נותן מתנה לנוף הגליל. האם עידן שמש יהיה המחליף הראשון, והאם דני עמר הוא זה הראשון שיצא, תכף נראה. נבוא נוסע קדימה והכדור הולך לאמצע, לרבינוביץ'. אופיר מזרחי מוסר ומיד עולה למעלה. שלושה שחקנים של נוף הגליל מגבירים את החיימים ובינם אלון בוזורגי, החלוץ המנוסה, שי מוסינקו מוסר, נבוא על חסן קטע, שוב מוסינקו, הפעם לפינה נשלח ו... סוגרים את השחקן, שחקן הכנף נבוא שדו, והכדור יוצא החוצה. שי מוסינקו, באחריתו כמובן לחלק את הכדורים, הפעם הכדור שלו חזק מדי, יוצא החוצה. מה חושבים המנהלים של הקבוצות? גיל ברעם היה בטוח שהגיע לו 3-0. רמי אבו חרב של שפרעם היה בטוח שהגיע לו 2-1. כולם חושבים שמגיע להם, אבל כדור אחד ברשת זה כל ההבדל. בואו נראה. קארם רשד שולח את הכדור הזה חזק לג'ובייר בושנק. כובש את השער של שפרעם. הולך לפינה מול דולב אזולאי. עדיין ג'ובייר מנסה להתבודד, אבל אזולאי אומר לו הפעם אתה לא עובר אותי. שי מוסינקו עולה למעלה, מסתכל, נבוא. שדו מצטרף לאט לאט, שוב מוסינקו עכשיו לאוהד רבינוביץ', אופיר מזרחי רוצה לנהל את העניינים, שדו לפינה, נשלח עם הכדור, מנסה לעבור, עכשיו עובר את מוחמד אבו ראס, הנה הכדור עולה גבוה, הנה השער, לא! על חסן קטע לא בועט, והשוער אומר, למעלה דוגאי, זה שלי, אז הוא עוזב את הכדור. אבל ראיתם את המסוכנות של על חסן קטע, הפעם לא פוגש טוב את הכדור, והביטה כמובן לא טובה. גינסבורג עד עלי חטיב עם החזה עוצר, מחמד אבו ראס שולח את הכדור הזה גבוה עוד פעם ודני עמר שם מסיק את הכדור, וואו, יש דגל למעלה, נתקע שם עם ברקמן, לא נעים. דולב אזולאי שם את הכדור, מחדש את המשחק, ברקמן לידו, שוב דולב אזולאי מצד שמאל, יש את ג'וארה סדיקי, אבל הכדור עכשיו הולך לאוהד רבינוביץ'. שוב דולב אזולאי. קטע, מקבל את הכדור בחזרה, ועכשיו עוד סיבוב. פרהוד נופל, או, וואה, זה מסוכן. סמיר פרהוד נופל. 20 מטר מהשאר עם הסיבוב הזה. הגנת שפרעם מסתכנת, יש כמה בועטים טובים. בואו נראה את הכדור הזה עוד פעם, הנה הכדור, ומעלה דוגאי מפיל שם את סמיר פרהוד, ללא שום ספק. ונבוא שדו, יכול להיות אופציה. מי ייקח את הכדור הזה? אופיר מזרחי, כבר מנשק את הכדור, החליט שזה שלו. יש לו בעיטות מצוינות. כל הסגל המקצועי של שפרעם על הרגליים, גם מאמן השוערים, גם מאמן הכושר, גם עודד קוטר, כולם מחלקים הוראות, אבל זה האיש שיעמיד את החומה הכי טובה מבחינתו. כשג'וארה סדיקי ליד הכדור, יחד עם אופיר מזרחי, אבל אין לי ספק שזהו אופיר מזרחי שיקח את הכדור. אז חומה כפולה, גם שחקנים בלבן עומדים שם. אופיר מזרחי מול יוסי גינסבורג, האם נוף הגליל בדרך ל-2-1? מזרחי מפוקס, ממוקד עם הכדור הזה. גינסבורג בשער, העמיד את החומה הכי טובה מבחינתו. ועכשיו, ג'וארה סדיקי שם, אופיר מזרחי שם,
להלן השריקה, בוא נראה. עכשיו, זה קורה, אופיר מזרחי. מתקדם אופיר מזרחי, בוא את הכדור הזה לידיים של השוער יוסי גינזבורג. חמד בדר רץ לפני השריקה, השופט מזהיר אותו. אופיר מזרחי ידע פיצועים טובים יותר, אבל הכדור בידיים של השוער גינזבורג מגיב טוב. יוסי שולח את הכדור הזה שמאלה לחיים עצרין. פרוד בא אליו, עצרין לא מסתכל, שולח את הכדור עכשיו לדני עמר עם הסיבוב. לא עוזב את הכדור, דני עמר מנסה כדור עומק, אבל ג'וארה סדיקי שם ערני מאוד. אופיר מזרחי עוד פעם, קרוב קרוב, 8-8, השמונה בכחול גובר. זהו מוחמד בדיר, הפייטר, האריה, שולח את הכדור, כדור עומק. עכשיו לא מגיע, כי שנק, ג'ובייר, כל כך סגור, אבל יופי לחימה, אופי ואופי של מוחמד בדיר, פעם אחר פעם, במרכז השדה, הוא זה שגובר. הנה מוחמד בדיר הולך לפינה. עכשיו שפרעם לאחור, נוף הגליל, האם תצליח לעשות משהו מההתקפה הזאת או שמחכים לקפטן עד שיגיע? מחכים לשי מוסנקו, מתחיל מהתחלה. שי לצד הרחוק, נבוא שם, שדו משתלט על הכדור, מסתכל, מוסר, מחכה לכדור, חוזר, הכל סגור. אוהד רבינוביץ' מעלה את הכדור לצד הכי רחוק, זה מסוכן, מישהו חייב להגביע את הכדור הזה. הנה זה קורה, אבל מה לדוגאי שם את הראש? אין כאן אווירה, אומר השופט. יש את דני עמר, עכשיו יתרון בחלק הכחול ששולחים את הכדור לאלי חטיב, אבל אלי עד שעושה סיבוב קצת... וואה, אלי עם הדחיפות האלה צריך להיזהר. ג'וארה סדיקי, השופט רואה זאת ומזהיר את שניהם. השופט הרביעי גם מזהיר את אלי חטיב. דחיפות בינו לבין ג'וארה סדיקי. עצרין. חיים עצרין מחפש את עלי חטיב, מוצא. הנה הכדור, מגיע לג'ובייר בושנק. דני עמר עולה קדימה, ג'ובייר בושנק, קרם רשיד, הנה הכדור, לא מגיע לעלי חטיב. עבירה. שברה מבצעת העבירה. קרם רשיד חיפש שעלי חטיב יבוא לכדור קצר. אבל עד שהגיע, הגנת נוף הגליל כבר מסתדרת ונחלצת. שאלנו כמה כושר גופני וכמה יכולת אצל השחקנים בקצב הגבוה שהיה כמובן במחצית הראשונה. מתקרבים לדקה 57, רואים קצת עייפות אצל חלק מהשחקנים שהשקיעו המון מאמץ. אבל תראו את השחקן הזה, אנרג'ייזר, פשוט נפלא, כל הזמן רץ, נאנסטופ, דני עמר. והאם הוא המוחלף הראשון מבחינת ההתקפה? כי אני רואה את עידן שמש, רוצים להכניס אותו. לא רואה שאלי חטיב יוצא בדקות האלה. דולב אזולאי, עצבני מאוד, צפיפות ואין תנועה בחלק הקדמי, אז הוא הולך אל השוער תומר לטווינב שאומר לו, בוא, תנסה עכשיו, הנה, הוא הולך לפינה. יופי של השתלטות, עכשיו נראה כדור רוחב, אבל לחימה של שפרעם עצרין והכדור עכשיו עובר, לא. הנה הביטה. סוכן. שדו אומר, השופט שלא הייתה כאן עבירה, אני לא קונה זאת, הכדור באוויר. דוגאי חייב להרגיע. דוגאי שם, וכמובן אופיר מזרחי עצבני. ביטה לא טובה. צריך לזכור שאופיר מזרחי יש לו כרטיס צהוב. הנה הרחקה. פוגש טוב את הכדור, אבל הוא עף שמיימה. וחסן סאלח, אופה, חסן סאלח מעורב בכדורי רוחב מצוינים, אבל מישהו חייב לבעוט מבחינת נוף הגליל. החילוף כפול מוכן אצל עודד קוטר. דני אוליברה, הברזילאי, תכף ייכנס. תמיד נכנס בדקה 60, גם עכשיו. גם עכשיו זה יקרה. אוליברה כמובן מגיע מהליגה הברזילאית, אומרים שיש כישרון אדיר בספסל של שפרעם וקוראים לו דני, דניאל אוליברה. גינזבורג. כדור חזק שלו, ג'ובייר שם.
באחד על אחד ג'ובייר רוטן לעלי חטיב, עלי מסתובב, הנה הרוחב של עלי חטיב, אבל דולב אז אולי שם את הגוף, מונע מעלי להתקדם, עלי חטיב, עוד פעם, הולך, מנסה לבעוט, לא ככה היה עלי. תראו את המהירות בהתקפה הזאת, נבוא מחכה לרבינוביץ', עולה למעלה, ועכשיו נבוא. שוב אוהד רבינוביץ' לא מחוסה, הנה הרוחב שלו, אבל הרגל של סטוף, הכדור לא יצא, עכשיו, עוד לא יצא, עוד לא יצא, עכשיו הדגל למעלה, וכדור קרן. קרן לטובת נוף הגליל, יחכו קצת עכשיו עם החילוף של דני דיאלוברה, ולכדור הקרן נשלח רבינוביץ'. וואו, שחקן של נוף הגליל שם פצוע, מבקשים חילוף. שם חלילי מסתכל, מה יעשה, האם זה, בוא נראה מי זה, שהם עושים. שחקן הקישור שי אומר, אני לא יכול להמשיך, תכף נראה מה יחליטו. אוקיי, אנחנו כמובן סוגרים שעה של כדורגל, שי מוסינקו צריך את הטיפול, ווסם חדילי מסתכל אל הספסל, עוד התייעצות כמובן עם מוטי וניר, מי השחקן שיחליף אותו, ו-96 על הגב, זה דניאל אוליברה, פלמינגו, ברזילאי, מקבוצת פלמינגו כמובן מגיע מהליגה הברזילאית, ועכשיו כולו שפרעם. כולו שפרעם וכולו עודד קוטר שסומך עליו ורוצה להכניס אותו שיראה למאמן שלו מה הוא שווה? כמובן שיחק בארצות הברית בליגה הראשונה בוא נראה החילוף הכפול או אלון בוזורקי גם מוכן אז מכינים חילוף כפול גם בנוף הגליל ומסתפקים בשחקן אחד בשפרעם אבל כל זה יהיה אחרי הקרן שי מוסינקו, תכף יבדקו מה מצבו, האם ימשיך או זהו, סיים את המשחק. כן, כן, עושה רושם שסיים את המשחק, והקהל מודה לשי מוסינקו על מאמץ. קרן לטובת נוף הגליל, חסרה שחקן עכשיו. הכדור גבוה, הנה נגיחה, אבל שפרעם. דרך קרה מרשד מרחיקה, אבל אף אחד נמצא שם. חוץ מנבו שדו, משתלט על הכדור. לטווינוב רואה את כולם למעלה, מחכה שמישהו יבוא, אומר לו, אני אשלח את הכדור הזה גבוה גבוה לחסן על קטע, מה לדוגאי קופץ מעליו, מוסטפה שייך יוסף מחזיר לדוגאי, מעיף את הכדור הזה גבוה ועד סידיקי ג'וארה. אלון בוזורגי מוכן, שחקן התקפה של נוף הגליל. גם השוער מסמל שמשהו לא טוב שם, הרגל של תומר לטווינוב, מישהו חייב להוציא את הכדור. עכשיו עושים זאת. תומר לטווינוב תופס את רגל ימין, מסמל על פתיחה, ונופל, פשוט אומר, אני צריך טיפול רפואי. זמן טוב לבצע את החילופים. שבע יוצא, דני עמר, ונכנס במקומו דני די אל אוליברה. דני יצא, דניאל החליף אותו. מה אומר תומר לטווינוב? הכל בסדר. דני עמר יכול להיות מתוסכל קצת, כי חרש והגיע למצב והגיע לשתי נגיחות ולביתה, אבל כל אלה לא עזרו לו, אבל אין ספק שמדובר כאן בכישרון, ומדובר באחד שעובד ועובד ננסטופ. אלון בוזורגי, מוכן לחילוף? וכמובן מספר 30 זה עידן דוד, גם לא, פלג. שאלי קייל, בלם נכנס, אז מספר 10 הוא זה שיוצא. פרהוד ונכנס במקומו אלון בוזורגי. פרהוד מתוסכל, אבל אין מה לעשות, זו החלטה של המאמן, עצבני מאוד.
לא אוהב את החילוף. שי מוסינקו כמובן עוזב אותנו, ואלי קייל 33 על הגב, גם הגיע מליגת העל, הפועל חיפה, החליף אותו. הכדור הולך עוד פעם הביתה אל השוער תומר לדבינוב, שקיבל את הטיפול שצריך. אז אמרנו, עוזב אותנו סמיר פרוד, ועוזב אותנו לאחר פציעה שי מוסינקו, נכנס אלון בוזורגי ואלי קייל במקומו. אלי כמובן שחקן הגנה, אבל נכנס כשחקן קישור אחורי במקום שי מוסינקו, כשמעליו אופיר מזרחי ויורד רבינוביץ'. הנה אלי קייל עכשיו קופץ, אבל סטוף גובר, אלי חטיב, הכדור לאחור, אלי קייל נגיעה ראשונה בכדור, אלו בוזורגי מחכה לכדור אחד, רק נכנס אל חסן קטה, הולך לטיול שם באגף שמאל, אלי קייל עוד סיבוב ועוד סיבוב, הולך לאחור שדו, נבוא שדו, נותן לאלי קייל, מסתכל וכולם מחפשים את הכי טרי, את אלון בוזורגי, רק נכנס, קייל רואה אותו, מעביר את הכדור לצד רחוק, אבל מוחמד אבו ראס מעיף את הכדור לצד רחוק השני. אופיר מזרחי מנסה להשתלט, פדר בא אליו, נבוא עוד פעם אופיר מזרחי, סטוף לידו, שייך יוסף מנסה לפריע לו, הכדור עכשיו לחסן קטה, קטה נושלח כדור, גינסבורג ללא שום בעיה. אלי, אוקיי. הכדור אצל השוער עכשיו, תומר לדבינוב. אז חילוף כפול, אמרנו בנוף הגליל, מוסינקו ופרוד יצאו, בוזורגי וקייל נכנס. אמרנו קייל, עוד הזדמנות לאחל להחלמה מהירה לבירם קייל, שעובר ניתוח שלישי כנראה היום. זה רק בריאות אבו בירלו. הנה הכדור עכשיו, כדור רוחב, ועכשיו הרוגע והניסיון של חיים עצרין עם החזה ליוסי גינסבורג. גינסבורג, 67 דקות של כדורגל. אתם שואלים מתי נראה שער שני? צריך קצב אחר, קצב שדומה למחצית הראשונה. והנה עכשיו אלון בוזורגי שולח את הכדור, מנסה לעבור, אבל אופק פישלר הערני מאוד. מה אומר פישלר לבוזורגי? בוזורגי בשבילו כמובן פיזי מאוד עם ההתקפה הזאת, מנסה, והכדור עכשיו לטובת נוף הגליל, ששולחת כמה שיותר שחקנים. אלי חטיב לבד, שלושה מקיפים אותו, כי מבינים שאלי מיד רוצה את הכדור אליו למהירות שלו, אז לא מסתכנים. הנה אלחסן קטה, הולך עוד פעם לי חוסן סאלח, מעלה את הכדור גבוה, עצרין, זה הזמן אומר קוטלר, קוטלר לעלות קדימה, ועכשיו רואה את התנועה באמצע איטית, את זה הוא לא אוהב, הוא רוצה שהכדור יטוס לאלי חטיב, בינתיים זה לא קורה. מוחמד בדיר עכשיו לצד הכי רחוק, שם נמצא אבו ראס, משתלט על הכדור. שייך יוסף, מה עושה? סטוף, כדור לא טוב שלו. נבוא, שדו, הולך עם הכדור לאחור. או פעם עלי קייל, מתופקד, לא כבלם, כקשר. הולכים הביתה ללטווינוב. ג'ובייר בושנק ואלי חטיב, שניהם בחלק הקדמי, שם למעלה, במערך של עודד קוטר. תראו על חסן קטע, לאן מגיע.
בשביל להתחיל את התקפה הזאת. מוסר ורץ קדימה, שדו רואה אותו, עכשיו הכדור מגיע לאופיר מזרחי, רבינוביץ' לשדו, מעלה את הכדור הזה גבוה, מי ינגח את הכדור הזה? הנה הביתה! מה תגידו על חוסיין סאלח? מבית היוצר של חוסיין, איש סאלח, וואו! איזו ביתה ראינו! איזה כדור של השחקן הגאוני הזה, חוסיין סאלח, חיכה לכדור שאף שמיימה, הסתכלנו, האם זה על חסן קטע? לא, ולא אומר חוסיין סאלח, זה אני, מחסל כל תקווה. יוסי גינזבורג מסתכל ושואל את עצמו, מאיפה הגיע חוסיין סאלח? מאיפה שחרר את הביתה הזאת? וואו, כמה דיוק, כמה עוצמה. כמה שכל, מקודם אמר, אני לא יכול להמשיך, רוצה לצאת, אבל עכשיו הכאב חלף. והכל חולף לעומת הביצוע המושלם הזה. חוסיין סאלח, זה האיש. וואו, סאלח, מה עושה? איזה גול. איזה גול ראינו של חוסיין סאלח, הדקה 69. שאלנו מי יאיר את המשחק הזה. שאלנו מי יעשה את השינוי. והביצוע הכי מושלם. של השחקן הזה, כל הזמן הכניס כדורים, פרגן, הפעם אמר, חלס, אני אעשה זאת לבד, ואני יודע לכבוש, להריב את הרגל, ועושה 2-1. מוטי איווניר אימן אותו באחי נצרת, נלחם עליו, והוא מבין למה הביא את הכישרון הזה, חוסיין סאלח, חרש את אגף ימין, תראו את הביצוע המושלם, נווה שדו, מעלה את הכדור, חוסיין סאלח, פום, לרשת. עושה 2-1. כיף לראות את השער הזה פעם אחר פעם אחר פעם ולראות את בוזורגי קופץ, אבל אופק פשלר חוסם בגופו. זה הזמן שהחלוץ, השם הכי גדול של שפרעם, שמן הסתם, לא יודע למה, יודעים למה כמובן, אבל החלטות של מאמן, מה נגיד לעודד קוטר? הנה עכשיו, הוא אומר שעידן שמש אולי יהיה המושיע. מקודם ראינו את ג'ובאי הרבושנק, ועכשיו עידן שמש, שמחזיקים ממנו, החתימו אותו סכום גדול, ומנחיתים שחקן כזה בשפרעם, לא פותח, ועכשיו הוא עולה לשחק. 71 דקות חיכו שפרעם, ועכשיו יראו את הכוכב שלהם, עולה למעלה. השאלה, מה מסוגל לעשות עידן שמש, והאם יעלה את השמש כאן, מבחינת שפרעם, באצטדיון הזה? הנה שפרעם, האם תחזור להתקפה? מי מפעיל את הלחץ? דני אוליברה מאז שנכנס, פחות הרגשנו את השחקן, שחקן הקישור הברזילאי שמגיע לשפרעם. מוחמד בדיר, מקודם שפרעם ידעה לחזור. האם נוף הגליל תמשיך להיות מושלמת? 9 מתוך 9 זה וואו, זה להיות סופר מושלמת. מוטי איווניר, ויסאם חלילי נכון לעכשיו? יש להם את כל הסיבות לחייך, אבל הכדור הזה נשלח חזק, תראו את עלי חטיב, משתדל להשתלט על הכדור הזה, הנה עלי חטיב, הולך לבד, עלי חטיב משחרר! האם עלי חטיב נופל? השופט אומר כלום. השופט אומר שיבגני ברקמן לא דחף את עלי חטיב, שם את הגוף, ג'ובאיר בושנק לא נוגע בכדור, אם נגע זה היה נבדל, אבל בואו נראה את זה עוד פעם, עלי חטיב במקום לבעוט את הכדור עם השמאלית החזקה, שחרר את הדרדלי הזאת ברגל ימין, והשופט אומר, הכל בסדר. איזו הזדמנות שם של שפרעם, אבל ג'יניה ברקמן פעם אחר פעם מחפה וסוגר. סדיקי, נבו שדו, הנה עלי קייל, שולח את הכדור חזק, אל חסן קטע לא מכוסה. הכדור לא עובר, לא עובר, חסן קטע ממשיך. ועכשיו דוגאי, זה שלוקח את הכדור הזה. עוד פעם, שפרעם מנסה לעלות קדימה, עידן שמש על הקו, מחכה להזדמנות הראשונה שייכנס. הכדור הזה חזק גבוה, ג'ובאיר בושנק בנבדל. תוספת קטנה של ג'ובאיר, וחבל, ירד צהוב על זה. 14 על הגב, הוא זה שיוצא, קרם רשד, ונכנס עידן שמש. היה טוב במחצית הראשונה, צריך להגיד קרא מרשד. הכניס כמה כדורים, גם בעיטה טובה הייתה לו, אבל הרמות של תומר לדבינו, ועכשיו זהו, עידן שמש.
עולה למעלה יחד עם עלי חטיב, ג'ובאיר בושנק הולך שמאלה לאגף שמאל, צמוד צמוד לחסן סלח, שכובש את השער השני, הכל כך יפה. זהו עידן שמש. המון תקוות מבחינת שפרעם בשחקן הזה, בכוכב הזה. בואו נראה באיזה כושר הוא מגיע לקבוצה. חמד אבו ראס נותן לכדור לצאת החוצה. שולח את כולם קדימה. אז אמרנו, יוצא קארה מרשד, נכנס עידן שמש. אבו ראס, הנה עידן שמש. ירצה לשכוח את הכדור הזה. ג'וארה. صديق شوله خزاك بوزورجي منسى والحسن كيتا شام مشتلت على الكدور هذا شوف علي كيال نابو شادو نوتنت الكدور لاخور لواد رافينوفيتش شوف شادو ابو راس ليادو بواحد على واحد منسى لعورته الحسن كيتا وسيت نوع يفا شولهت الكدور لبوزورجي منسى يتقدم بوزورجي شادو يعلاف نوتن له الكدور تيلوت شادو لواد شادو بوئت لرشت الخيصونيت בוזורגי חכם, עם הסיבוב, מפרגן, אבל הביטה הזאת, תראות בוזורגי עכשיו, עם הסיבוב, טק, מפרגן, נבו, בועט לרשת החיצונית. הפועל לעולה, זו השירה של אוהדי נוף הגליל, שמבינים את החשיבות ואת המשמעות של ניצחון שלישי ברצף. חמד בדיר. אופק פישלר. הולך הביתה, ליוסי גינסבורג, פעמיים, הוציא את הכדור מהרשת. מה נגיד על הפעם השנייה, הביתה הזאת של סאלח חוסיין. גינסבורג משחרר את הכדור הזה חזק לכיוונו של עידן שמש, יש עבירה. שמש נופל, שפרעם מחדש את המשחק. עלי חטיב אומר לכולם תעלו, ומסתכל למוחמד אבו ראס ככה בחצי עין, עכשיו הוא שמור. כל הכחולים הגבוהים עולים למעלה, חוץ ממעלה דוגאי. הנה עלי חטיב. תראו לאן שולח את הכדור. חיים עצרין לא מחוסה. עצרין, מלא את הכדור הזה גבוה, גבוה. הנה הנגיחה לאחור. עידן שמש שם את הראש. לטווינוב במקום. תומר לטווינוב אוהב מאוד את הכדור הזה. הוא רוצה לחבק אותו חזק מאוד. ותכף יחדש את המשחק הזה. הכל סגור, הכל סגור. הולכים לג'יניה. הנה ברקמן. חסן סלח ואופיר מזרחי, שניהם מאבדים את הכדור הזה, ועכשיו שפרעם תתחיל דרך מעלה דוגאי. יוסי גינסבורג מסתכל על השעון, 77 דקות, משמע 13 דקות ללא תוספת זמן, זה מה שנותר לעודד קוטר לנסות לקחת ולהשאיר נקודה כאן בבית. אז אמרנו, אנשי נוף הגליל חושבים שהגיע להם לנצח 3-0 במחצית הראשונה. אנשי שפרעם גם חושבים ככה, אבל אין חושבים. יש כדור ברשת, ובינתיים פעמיים עושה זאת נוף הגליל, פעם אחת עושה זאת נשפרעם. בוזורגי. נכנס טוב למשחק אלון בוזורגי, החליף את סמיר פרהוד שניסה המון, השתדל, ולא אוהב את העובדה שהוא מוחלף. ילד שאוהב לעבוד ולשחק, טבעי מאוד. קייטה, סדיקי, הכל סגור, הולכים הביתה. עידן שמש רואה זאת, הולך עכשיו לתומר לטווינוב ונסה להפריע לו, לטווינוב. הופה. הנה סידיקי. כדור קצר לעלי קייל, עלי מוסר, ורבינוביץ' שוב מחזיר לו, אבל כדור לא טוב. אלון בוזורגי מתערב, והכדור יוצא החוצה. חמד אבו ראס. נותן את הכדור לשייח יוסף, סטייף. שוב עידן שמש, מנסה לנגוח את הכדור הזה. סידיקי.
אליגנטי מאוד הבלם הזה, נוטל לאוהד רבינוביץ', מנסה לפלס את הדרך לבד, דרך האמצע, רבינוביץ' מחכה לחסן סאלח, הכדור דרך אופיר מזרחי, עכשיו לחסן סאלח, אבל מי שמגיע אליו זה ג'ובייר בושנק, שפרעם חוטפת ותמיד דרך מוחמד בדיר, הנה מוחמד, חיים עצרין עולה למעלה, נוטל לעלי חטיב, ועצרין עוד פעם, שלושה בכחול, ועלי חטיב אחד. הכל סגור, עלי נאלץ ללכת הביתה. שוב אופק פישלר. הולכים עד השוער יוסי גינזבורג. עמידה מצוינת של שחקני נוף הגליל. ועכשיו גינזבורג הולך עוד פעם עם הכדור הזה. אין לו אופציות, הכדור יוצא החוצה. מה חושב לעשות עודד קוטר? איך הוא יצליח אולי להשאיר נקודה סופר מאוד יקראתי הנקודה הזאת כאן בבית מול הקבוצה המוכשרת הזאת נוף הגליל שנכון לעכשיו מפתיע את כולם, צריך להגיד את האמת, יופי של בנייה עושה מוטי וניר, יופי של שחקנים ובכלל השחקנים, השלד הברים משנה שעברה נשאר, כמו האיש הזה, כמו האיש הזה, הלב, הנשמה של הקבוצה, ברקמן. גם השחקן הזה נשאר מאוד, הוא נבו שדו. אופיר מזרחי שמצטרף, עלי קייל מצטרף. דולב אזולאי חוזר לאחר תקופה. בלם יציב מאוד, עושה את העבודה שלו בשקט בשקט יחד עם ברקמן. וגם ג'וארה סדיקי, שלישייה אחורית מצוינת. בוזורגי פעמיים, השופט אומר עד כאן, עכשיו יש שקע. חמד אבורס. מעל הדוגאי, המון מאמץ, השקיע הבלם של שפרעם. הנה עכשיו מנסים לעלות קדימה, אוליברה, דניאל די אוליברה, ריקוד ברזילאי, מוחמד בדיר, ריקוד קסמאווי, שולח את הכדור לצד הרחוק, עכשיו הכדור מגיע לעלי חטיב, מה עושה הקפטן של שפרעם, לאחור, עכשיו עצרין, או פעם, כדור לא טוב של עצרין, חיכו להגבה, עצרין מוסר את הכדור לא טוב, מי עולה קדימה עכשיו? זה מסוכן. שפרעם הולכת לאחור. אוהד רבינוביץ' באחד על אחד מנסה לעבור. ועוד פעם, מוחמד בדיר. האיש שקוטל כל ניסיון התקפה של נוף הגליל. עלי חטיב מחפש את עידן שמש. הולך לתו כדור. הנה עידן שמש, אבל שדו חוזר ועוצר. שמש עם הכדור. מה עושה? משתחרר. עידן שמש. בשביל זה בדיוק הגיע לשפרעם. עכשיו הכדור לצד הרחוק, עצרין עושה את התנועה, רואים אותו, אבל הכדור עולה גבוה. עצרין מנסה, אבל הכדור לא עובר את ג'יניה ברקמן, אוהד רבינוביץ', לפני מוחמד אבורס. עולים קדימה, שחקנים של נוף הגליל, תראו את חסן קייטה. אופק פישלר לא מסתכן, הולך הביתה. הכדור עד השוער. פישלר בונה את ההתקפה מחדש. הנה, עלי חטיב לא מכוסה, משתלט על הכדור, מתחיל להתקדם, מניף את הרגל. מה עושה עלי חטיב? מה עושה עלי חטיב? ג'ניה ברקמן אומר, הרגל צריכה טיפול, והשופט עוצר את השעון, עוצר את המשחק. אמיר אבו ניל, הוותיק, המנוסה, תכף ייכנס, לנסות לעזור לחלק הקדמי של שפרעם. זה השחקן, אמיר אבו ניל, יופי של עלייה מרשימה עושה משפרעם. ומחליף את חיים עצרין, המגן השמאלי. שתים עשרה מחליף את שלוש, משמע אמיר אבו ניל נכנס במקום חיים עצרין. מוחמד אבו ראס הולך שמאלה, אמיר אבו ניל הולך ימינה. הנה אמיר אבו ניל, נגיעה ראשונה בכדור. אחי רענן על קר הדשא. מה עושה אמיר? שולח את הכדור חזק. לג'ובייר בושנק לא עובר. גלישה טובה של הבלם. אמיר אבו ניל לא פעם. שולח את הכדור. עלי חטיב מצרף עכשיו את השמאלי החדש, מוחמד אבו ראס. נותן את הכדור.
זה יכול להיות מעניין כשג'ובייר בושנק משתלט על הכדור, שניים מקיפים אותו ג'ובייר, הכדור לאחור, הנה מחמד אבו ראס משתלט עכשיו עם רגל ימין שולח את הכדור רחוק, אבל לא פעם לג'ובייר בושנק לא בנבדל, עוצר את הכדור, הנה ג'ובייר, מחמד אבו ראס, שפרעם תוקפת, שולחת כמה שיותר שחקנים קדימה, בוזורגי, בא לעלי חטיב, אבל עלי ערני, מחמד אבדיר לידו, מחמד אבו ראס לידו, אבו ראס משתלט על הכדור, מעלה אותו גבו, הנה הנגיחה! שמש עולה, גם בלילה, עידן שמש לא יושב על הספסל, זה שחקן שצריך לפתוח, זה שחקן שצריך לנגוח, זה שחקן שכובש וידע לכבוש, עידן שמש, 2-2, שאלנו איך תחזור שפרעם, להלן התשובה, מוחמד אבו ראס, מרים את הראש, עם המון חשיבה ברס, עם הרס הנכון, עם הראש הנכון, מי שכובש, עידן שמש. וואו, רק עבר לצד שמאל המגן הימני מוחמד אבו ראס וראיתם איזה בישול מכין בשמאל לימין מחפש את הראש ראש הזהב הראש הכי יקר בשפרעם ותראו עם הלב עם הנשיקה הבטיח לנו אם אני כובש לחלק נשיקות למצלמה הבטיח וקיים 2-2 איזה משחק קיבלנו איזה משחק קיבלנו אז נחמיא לנוף הגליל, נחמיא לשפרעם, שתי קבוצות ששולחות כמה שיותר שחקנים לחלק הקדמי, לא סוגרות, כל החילופים התקיפיים, גם של מוטי וניר, גם של עודד קוטר, והפעם קוטר אומר, אני רוצה את השלישי, קוטר צועק, שולח את השחקנים קדימה, עכשיו הכדור לכיוונו של ג'יניה ברגמן. יופי של לחץ מתפתח כאן, יופי של מתח, ואוליברה עם השטות הזאת מפיל את אופיר מזרחי, אופיר מחדש, כל הקהל על הרגליים, ועודד קוטר אחד צועק, ויסאם חלילי צועק, כולם מרגישים שאפשר לקחת כל הנקודות, האם חלוקת נקודות כאן שווה, צודקת? תכף נראה, תכף נדע, עוד 5 דקות של משחק, עכשיו תראו את נוף הגליל, טסה קדימה, מישהו חייב רוחב, הנה הרוחב, לרשת החיצונית, לרשת החיצונית, והפעם... עוד ניסיון ואלון בוזורגי עצבני ובצדק חיכה לכדור הנה החילוף וואד רבינוביץ' יוצא וואד רבינוביץ' יוצא וכמובן ליאם ביטן הוא זה שייכנס מספר 26 ליאם ביטן יחליף את וואד רבינוביץ' שחקן הקישור יוצא ביטן הצעיר ונכנס מה ירצה מוטי וניר להשיג עם החילוף הזה שמרעניין עכשיו את החלק הקדמי האם נראה תגובה של עודד קוטר או שאלה השמות שיכולים לעזור גם אמיר אבו ניל גם עידן שמש וגם דניאל אוליברה ותראו עכשיו את ג'ובייר בושנק נשלח הנה ג'ובייר בושנק הנה ג'ובייר בושנק נופל לא כדור קרן לא משתלט, לא נופר, ג'ובייר בושנק שפרעם הייתה בדרך לשלישי וג'ובייר בצדק קורע את החולצה קורע את המכנסיים כי הוא מבין את גודל הפספוס שיש כאן פשוט מבין וואו, עובר את חסן סלח אבל חסן סלח מתכן את עצמו שולח את הכדור לקרן יופי של דרמה מתפתחת כאן התחיל עם 1-0 לטובת אופיר מזרחי ונוף הגליל ג'ובייר בושנק השווה ואז הגיע חסן סלח יופי של גול איזה גול של חוסיין סאלח וראינו את הנגיחה המושלמת של עידן שמש שעושה 2-2 ונכון לעכשיו דואג לחלוקת נקודות שווה יא סבח אלחיר בוקר טוב הקהל של שפרעם עכשיו כולם על הרגליים בואו נראה את הגולים אופיר מזרחי חיכה במקום הנכון לפינה הנכונה עושה 1-0 ואז מה תגידו על הביצוע הזה של מוחמד אבו ראס וג'ובייר בושנק עושה 1-1 חוזרים למשחק את השערים נראה בהמשך הנה עלי חטיב מעלה את הכדור הזה מסובב איי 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 הנגיחה לא מגיעה לראש של אופק פשלר אבל שפרעם לא מוותרת אוליברה משתלט על הכדור הזה שולח את הכדור עכשיו לאמיר אבו ניל רק נכנס אבו ניל עוד קרן כל שפעמרי שנמצא כאן על הרגליים הקהל של נוף הגליל מבין ששפרעם חולמת, מפנטזת על כל הנקודות ועכשיו המון מחויבות דורשים מהחלק האחורי, מההגנה, מברגמן, מאזולאי, מסדיקי ומכל השחקנים שיורדים למטה. עוד פעם, עלי חטיב נשלח לפינה
קרן לטובת שפרעם. מה תוליד הקרן הזאת של עלי חטיב? עלי מתקדם, הכדור שלו מסובב, גבוה, הנה נגיחה, ועוד קרן. עלי והקרנות, עלי והקרנות, והקהל כאן באטרף, פשוט מצד לצד, מטייל לו עלי חטיב. הילד שם את הכדור במקום, והמייסטרו ניגש, תכף נראה מה מתכנן עלי חטיב. אף אחד לא בא לקרן קצרה, כי כולם יודעים, קרן ועלי חטיב זה תמיד משהו מעניין. הנה חטיב, הכדור שלו עולה, גבוה, הנה נגיחה, איי איי איי, נופק גלי מרחיקה, ומה אומר דוגאי? יש נגיעת יד, יש פנדל! וואו, מה מסתירה לנו שפרעם במשחק הזה? איזו תסריט כתבה שפרעם למשחק הזה? והנה לנו, מלה דוגאי, הבלם, מה אתה בועט במרחק הזה? מה חשב לעצמו דוגאי? חשב שהכדור נכון, מדויק, חד, ליד. אין ספק, החלטה נכונה של השופט. החלטה נכונה של השופט, נראה את זה עוד פעם. דוגאי שם, אחת, שתיים, בום. הכדור הזה, ליד של עלי קייל. השופט אומר פנדל, קרוב מאוד. בוא נראה, האם שפרעם תעשה את המהפך של חייה. המהפך הכי מושלם. מנסים להפריע לעלי חטיב, אבל מי יפריע לעלי חטיב? מי יכול להפריע לעלי חטיב? וכל הקהל בשירה אחת, עלי חטיב, עלי חטיב, האם שפרעם בדקה 90, לפני שידענו כמה זמן מוסיף השופט, כולם תופסים את הראש, אבל רק איש אחד תופס את הכדור, וקוראים לו עלי חטיב. במחזור הקודם, איזה גול נתן עלי חטיב, וגם מפנדל, וגם סללום אישי מדהים, אבל עכשיו, בואו נראה, עלי חטיב, מפוקס, מול תומר לטווינוב, האם שפרעם בדרך להפוך את התוצאה. בואו נראה, לטווינוב, צהוב לג'יניה, ברקמן, הכל מוכן, ועלי חטיב, מול ג'יניה, מול לטווינוב, מתקדם הקפטן, חטיב, יא חביבי, יא חביב, אני כאן, אני עלי חטיב, אני כאן, כשאני כאן, דברים טובים קורים, מהפך, מושלם, קורה, זה האיש, עלי חטיב, לפינה, לטווינוב, מזנק, אבל עלי, מדייק, וואו, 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 7 דקות של תוספת זמן, תראו את הביצוע המושלם של המאסטרו עלי חטיב. אמנם השוער מזנק, אבל הגובה, החוכמה, הדיוק, העוצמה על החתום עלי חטיב. ניגש אל הקהל, מקודם שאלו אותו במחצית, איפה אתה? ואינה כי עלי? והנה עכשיו ניגש ואומר להם, אני כאן, אני כאן, כולי שפר עמרי, כולי שפר עמרי, עלי חטיב, איך תגיב נוף הגליל? 7 דקות זה המון זמן, כולם באטרף, עלי חטיב סוגד, שפרעם הולכת לאחור, ונוף הגליל מבינה שאלו הדקות, מוטי איווניר, גם הוא באטרף, למעלה, מסתכל, מחלק את ההוראות, לא מבין איך פעמיים מובילה הקבוצה שלו, ועכשיו היא בפיגור. אמיר אבו ניל, תוספת משמעותית מאז שנכנס, אוליברה, אבו ניל. הזמן אומר 92 דקות, שפעמר. הולכת קדימה, עידן שמש מחכה לכדור, אבל ג'ניה ברקמן עם הרגל הגבוהה שלו, מרחיק כל סכנה. עכשיו אופיר מזרחי נוגח את הכדור, בוזורגי מחוסה, בוזורגי מנסה, אבל מוחמד בדר, יופי של לחימה של השחקן הזה. זכה מי שהחתים את השחקן הזה בקישור של שפרעם, זכה מי שנלחם עליו, ותשאלו את פתח תקווה, איזה כישרוני השחקן הזה, אבל הכישרון בצד השני של נוף הגליל, שלא בא לידי ביטוי, ותראו את האטרף, וואה! עודד גוטר, כמה צעקות, ג'וליאן שלופה, תכף ייכנס, אבל עידן שמש לוקח את הכדור הזה, יש תפיסה ויש כרטיס אדום. יש כרטיס אדום, זו הדרך היחידה לעצור את הכישרוני בשמו עידן שמש. דולב אזולאי, כמה מחמאות קיבלת? כמה מחמאות קיבלת מאיתנו במחצית הראשונה, במחצית השנייה, אבל אין דרך אחרת לעצור את עידן שמש. תראו את הרחקה הזאת, עידן שמש, לבד דולב אזולאי, מפיל אותו, לא משאיר המון אופציות לשופט, אלא לשלוף כרטיס אדום ישיר. ג'וליאן שלופה נכנס.
החליף את חוסיין סלח. לא, את שדו. את נבו שדו. ג'וליאן שלופה, מדובר בחלוץ צעיר. במצב מסוכן מאוד. מי ייקח? עלי חטיב. ג'ני ברקמן צריך לזהר שם מהקטנות האלה. השופט בא אליו ואומר שעד כאן מוטל לשחקן של הקבוצה היריבה. אין ספק שיבעט ויבחן את תומר לטבין ועוד פעם. עלי חטיב, הזמן אומר 94 דקות. עלי חטיב מתקדם. עלי חטיב עם הביתה עד הקריות. השירה כולה עלי חטיב, החגיגה כולה עלי חטיב. וג'ניה ברקמן מסתכל על השעון, מבין שיש עוד כמה דקות ואפשר לייצר עוד התקפה. כדור חזק אל חסן קטן המגיע, אלון בוזורגי מגיע, אלון בוזורגי, איי איי, עם הביטה הזאת ג'וליאן שלופה לא מגיע. שלופה רק נכנס וכמעט הכדור פוגש את הרגל שלו. יופי של דרמה יש כאן. שפרעמר, שפרעם, 3, נוף הגליל, 2, והכדור כולו כחול לטובת שפרעם. עכשיו מי שעולה קדימה, מי שעולה קדימה, אבל יש נבדל. השופט אומר שלא. אוליברה, אמיר אבוניל, אבוניל עוצר את הכדור, מחכה לאוליברה, דניאל, עכשיו שולח לו יופי של כדור, האם זה הרביעי של נוף הגל, של שפעם, הכדור עכשיו לעלי חטיב אומר, בואו נלך לפינה, בואו נשתעשע עם הכדור, נוף הגליל חושבים אחרת, עלי קייל נופל, שולח את כל החברים שלו קדימה, ג'וארה סדיקי, צריך להעיף את הכדור הזה, וכרטיס צהוב. לספסל של נוף הגליל, כן. לא אהבו את ההחלטות של השופט בדקות האחרונות, חשבו שיש נבדל וצעקו על השופט, הוא לא אוהב שצועקים עליו, בסדר. שתי דקות של תוספת זמן, שתי דקות עד ה-97 דקות, ג'ניה ברקמן שולח את הכדור חזק, מוחמד אבדר עוד פעם, והכדור הזה אף שמיימה, תראו את עידן שמש, תראו את ליטווינוב, הכדור יוצא החוצה. ברקמן אומר לשוער, תחזור לעמדה שלך, אני זה, שיקח את הכדור הזה. שפר עם מקודם, רעתת נוף הגליל, מובילה. עכשיו הכדור, אופה, משוחק לג'ובאיר בושנוק, עידן שמש, משתלט על הכדור. יופי של נגיחה מאז שנכנס עידן שמש, עושה 2-2, ועלי חטיב מהנקודה לבנה מדייק, עושה 3-2. ונוף הגליל רואה את עצמה, מפספסת כאן הזדמנות פז להיות מושלמת, ואפילו לקחת נקודה אחת. מה עובר על עודד קוטר? בועט בבקבוקים על ימין ועל שמאל כאילו שחקן. מה רוצה עודד קוטר? בזמן לא ראית אותו כל כך עצבני, הוא מרגיש את הנקודות, את כל הנקודות, מריח אותם, הם בישג יד, שטות אחת של השחקנים יאבד אותם, אבל המון אחריות עכשיו נדרשת בחלק הקישור, והמון אחריות נדרשת אלון בוזורגי, מנסה בוזורגי! נופל אלון בוזורגי, כלום אומר השופט, הוא נתקע בשחקן, גנסבורג הולך לפינה. אפה, הקהל אוהב את זה. הקהל אוהב את גנסבורג, שורף כמה שיותר שניות. ודוגאי אומר, אני פצוע, שופט מבקש מהשוער להוציא את הכדור. לא מוצאים, לא מוצאים. אלון בוזורגי לא מוציא את הכדור, ועכשיו שחקן של, כן, כמו שצריך, מוציא את הכדור בשביל להניח טיפול לדוגאי. הוא בסדר, הוא בסדר. זה כאבים של תוספת זמן. חסן סלח תכף יחזיר את הכדור לשפר עם, תחזיר את הכדור לחסן סלח לנוף הגליל, והשופט מסתכל אל 97 דקות, תמו, בטוח שיוסיף עוד כמה רגעים, ותראו את עלי חטיב לאן שולח את הכדור הזה. הכדור יוצא לטווינוב, יחדש את המשחק לג'וארה סדיקי, כל שפר עם. פונים אל השופט, אומרים לו, תשרוק אדוני השופט, אבל הוא חושב אחרת, ובוזורגי נשלח קדימה, בוזורגי נופל, ועוד פעם, הסתה עם הראש של אופק פישלר, לשוער שאוהב לחבק או לזנק. האם שפרעם בדרך להשאיר את כל הנקודות בביתן? כן! זו התשובה. תראו את החיבוק של עודד קוטר, את השמחה של עודד קוטר וחניכיו, השחקנים של שפרעם. מופע מדהים, פעם אחר פעם האמינו שאפשר לחזור ולשוות ואפילו להפוך את התוצאה ולעשות 3-2.